ערב טוב. ברוכים הבאים לעימות המדיני הגדול. כפי שאתם רואות את הדוברות על הבמה, גדול ובטוח יהיה. אני מתנצלת על האיחור, אבל מבטיחה שבזמן אנחנו נסיים, וגם שאני אאפשר זמן לשאלות מהקהל, אז אתם מוזמנים לחשוב עליהם תוך כדי. שמי יעל פתיר, אני חברת ועדת ההיגוי ביוזמת ג'נבה, ומנהלת בישראל של ארגון אמריקאי שנקרא ג'יי סטריט. ואנחנו מתכנסים הערב תחת האקסדרה של יוזמת ג'נבה, הוא בהנחייתי, אני פה בתפקיד מחליפתו של גדי בלטיאנסקי, מנכ"ל היוזמה, שביקש להתנצל בפני כולכם שהוא לא יכול להגיע בשל נסיבות אישיות לצערנו, אבל הוא פה, הוא העביר הנחיות, אז אני מקווה שאני אצליח לתעל אותו ולו בקצת. אני, כפי שאתם יכולים להבין, לא דנה וייס ולא איילה חסון, אני לא עיתונאית נטולת פניות, אני חברת הארגון וחברת מחנה השלום הישראלי, ומשקיעה את עבודתי בקידום של פתרון שתי מדינות לשני עמים. אז אני שמה את זה על השולחן, ויחד עם זאת מבטיחה שאני פה הערב בתפקיד מנחה, ואנחנו התכנסנו בערב הבחירות לקיים דיאלוג מכבד שיאפשר לנו להגיע לעומק ולדבר על נושא מהותי, ולא אולי, אלא הנושא המהותי ביותר לעתידה של מדינת ישראל, שכמה שהוא מהותי, כך לצערי בבחירות האלה הוא נשמט על רצפת העריכה, לא רק של הקמפיינים, של הסרטונים, של המסרים. אני חשבתי בדרך לפה על זה שבעצם השנה היא 2019, והבחירות הראשונות שאני מצביעה בהן הן לפני 20 שנה, בחירות 99, ובעצם יש הרבה דומה והרבה שונה בין הבחירות של היום לבחירות של היום. גם אז ראש הממשלה היה נתניהו, גם אז הוא פיגר בסקרים, גם אז היה שר ביטחון שלו שעזב והתמודד מולו, והייתה גם מפלגה של גנרלים שרצה על מצע שהוא לא ימין ולא שמאל. הייתה גם מפלגת גשר של דוד לוי שעזבה את גוש הימין וחיפשה לה בית בגוש האחר. ליברמן לא עבר בסקרים, דרעי רץ בשס תחת תיק פלילי, היה איחוד בימין, נתניהו רץ תחת הסיסמה, שאני לא זוכרת להגיד לכם אם הוא המציא אותה אז, אבל הוא בוודאי נהנה ממנה אז, מאז, של טיבי או ביבי. והיה לנו רמטכ"ל אהוד ברק שבא לעשות שינוי. הרבה דברים דומים. אבל אני זוכרת את הבחירות האלה בתור מצביעה ראשונה כבחירות שהיה בהם דיון על, התקיים בהם דיון על נושאים. יציאה מלבנון, המשך תהליך השלום, התמודדות עם טרור. אמנם המילה שלום כבר הייתה פחות נוכחת ב-99 כמו שהייתה בתחילת שנות ה-90, כבר אז היא קצת איבדה מיוקרתה. אבל הדבר המשמעותי השונה מהבחירות האלה, שהבחירות האלה הן לא ממש בחירות על נושאים, הכל די עמום. אנחנו דנים בטבעם של מועמדים ולא במה שיש להם להציע, בהרבה רכילות ולא מספיק במהות. ובגלל זה אני מאוד מאוד שמחה ומתכבדת להנחות פה את הערב הזה, וכמה מתאים שבימים שבהם מי שמאתגרות את הפוליטיקאים שלנו הם דווקא נשים מחוץ לפוליטיקה,
אנחנו מכנסים פה פאנל על טהרת הנשים שמדברות על מהות. והבית הוא יוזמת ג'נבה, ובשני משפטים על יוזמת ג'נבה, יוזמת ג'נבה שנחתמה ב-2003, מי שהוביל אותה היה יוסי ביילין עם שותפים ישראלים ופלסטינים אחרים, והרעיון היה להראות לציבור שיש אפשרות להגיע להסדר. ומ-2003 עד היום הבלופרינט, יוטת ההסדר הזאת, הוספו לנספחים, היא השתכללה וממשיכה להשתכלל ביחס למציאות המשתנה. ויוזמת ג'נבה עוסקת בחינוך לשלום, בהבאה של הטיוטה הזאת, בהוצאה של אנשים אל השטח, בעיקר בשדה הפוליטי אבל לא רק, ובכל סדרות הציבור. והיא עושה את זה בשותפות עם ארגון ג'נבה הפלסטיני, שנקרא Palestinian Peace Coalition ויושב ברמאללה. ואני מאוד שמחה שהצטרפו אלינו היום מנכ"ל הארגון הפלסטיני ומשלחת שהגיעה מרמאללה, שיושבים פה איתנו השותפים הפלסטינים, וגם הם השתתפו באירוע. כפי שאתם תבחינו על הבמה, אנחנו חסרים כמה חברי כנסת, ועל זה אני גם מתנצלת, הם התנצלו. חבר הכנסת קיש מהליכוד שהיה אמור להיות פה, וחברת הכנסת פנינה תמנו שטה מיש עתיד כחול לבן, בחרו לא להגיע ברגע האחרון. אני אשאיר לכם לשפוט מה זה אומר שבנושא הכי מהותי שני נציגים של מפלגות השלטון לא מיוצגים פה ולא מצאו לנכון שזה יהיה בראש סדר העדיפויות שלהם. אז כמו שאמרתי, אנחנו נפתח בפאנל ואני אשאל שאלות, ואז אני אתן גם לכם לשאול שאלות. ואני דווקא רוצה, אני באה לשבת איתכן בשולחן, ואני רוצה לחבר אתכן לפתיח שלי ולעשות סיבוב מהיר, לשאול אתכן כל אחת איפה היא הייתה ב-99 ואיפה היא היום, ואז ניכנס לשאלות המדיניות. סתיו, את יכולה להתחיל בבקשה. סליחה, אני לא הצגתי אתכן. חברת הכנסת סתיו שפיר, מפלגת העבודה. לא צריך להציג אותך באמת. לכי על זה. איפה הייתי ב-99? חגגתי בדיוק יום הולדת בבחירות, שחלו ב-17 במאי. ואני חושבת שעמדתי בצמתים וחילקתי פליירים ביחד עם חבריי לתנועה בנוער עובד ולומד, עוד לא הייתי בעלת זכות הצבעה. קרוליין גליק, ימין החדש, בעלת טור, סופרת, אישה שהיא משרד הסברה שלם, וכך היא גם מוצגת בקמפיין של המפלגה שלה, תושבת אפרת, אם לשניים, עיתונאית פובליציסטית. תודה רבה, ותודה רבה לכם שאתם מקבלים אותי בכזה חום. וואלה, אז אתם די דומים לימין בכנראה. בכל מקרה, אז בוא נראה, ב-99 הייתי אחרי 4 שנים בשיחות עם הפלסטינאים בתור סרן בקבע בלשכת מטנפולו בשטחים, וסיבוב גם בלשכת ראש הממשלה, שאז נתניהו, ששם קיינתי כעוזרת היועץ המדיני של ראש הממשלה. ואז נסעתי לארצות הברית לעשות תואר שני בהרווארד בביטחון בינלאומי ומדיניות ציבורית. חברת הכנסת מיכל רוזין ממרץ, יושבות שותפה של השדולה הגאה, יו"ר השדולה לשוויון תעסוקתי והשדולה לפלורליזם ושוויון אזרחי, וחברת ועדת חוקה, שקיפות, חוץ וביטחון. תודה, והכי חשוב לא אמרת, יושבת ראש שותפה יחד עם קסניה סבטלובה של נשים שלום וביטחון, יחד עם נשים עושות שלום. טוב, אני חייבת להרחיב את השאלה הזאת, כי קודם כל מול סתיו אני ישר מרגישה מאוד סקנה, אבל אני חייבת להרחיב, כי בדיוק בדרך לפה נשאלתי איפה הייתי ב-95 באותו לילה גורלי,
ואני גם יכולה ללכת אחורה ולשאול איפה הייתי ב-87 כשהתחילה האינתיפאדה, בדיוק התגייסתי לצה"ל, והייתי שם, שרתתי בשטחים וראיתי מה קורה, וכמובן ב-95 עם רצח רבין, וב-99 כבר ממשלת ברק שהייתי יועצת שר, ובבחירות כמובן קיווינו שוב למהפך, מה שקרה, אבל לצערי הרב אנחנו נמצאים רחוק רחוק משם, והמטרה שלנו עכשיו להביא שוב למהפך, אבל מהפך אמיתי עם מרץ בתוך הממשלה, כדי שבאמת תהיה המרצה לעבר כיוון מדיני ושינוי מדיני אמיתי. אז מיכל, זה היה פתיח טוב לשלב השאלה הזה, אני אפתח בשאלה זהה לכולכן, ואמדוד לכם זמנים לענות עליה. כל אחת תקבל 7 דקות. והשאלה היא, מחר אתם בממשלה בתפקיד שרת החוץ, מה אתן עושות בסוגיה המדינית? טוב, קודם כל אני רוצה לגזול בכל זאת דקה ולהגיד משהו על ההערה שלך בהתחלה, כי היא מאוד מאוד חשובה. מצד אחד אני מאוד גאה לשבת לצד חברותיי, ואנחנו יושבות פה בפאנל מדיני ואפילו ביטחוני בנושא שלום, ואני חושבת שזה חשוב מאוד שנשים הם חלק מהשיח. מצד שני, לא מפתיע ששתי מפלגות השלטון לא נמצאות פה, ושהשיח נעדר מדיון אמיתי, מהותי, באמת, מה העתיד של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ומה העתיד של החזון הציוני במדינת ישראל, ולאן אנחנו הולכים מפה. אני חושבת שהגיע הזמן שישבו פה באמת אלה שרואים את עצמם כמנהיגים וכראשי ממשלות לעתיד, ויענו תשובות אמיתיות, לא רק סיסמאות. אנחנו מכירים את כל הסיסמאות, בסוף צריך לענות תשובות אמיתיות. וגם לא סתם שיושבים פה ימין ושמאל, שבאים עם עמדה מאוד ברורה, מוצערת, ואני מכבדת מי שיש לו עמדה אידיאולוגית ברורה ומדבר ברור, ולא את מי שמטשטש וממרכז ומתקרנף ומנסה להתחנך וכדומה. לי ברור שאין דרך אחרת לפתרון בסכסוך הישראלי-פלסטיני מלבד הפתרון של שתי המדינות. הוא ברור לי כבר למעלה מ-20 שנה, כמו שאמרתי, מאז שהתחלתי ונהייתי כבחורה צעירה חלק ממחנה השלום. אנחנו רואים מה קורה בעולם, אנחנו חוקרים את הסכסוכים הלאומיים בעולם, אנחנו רואים שאין מקום שבו סכסוך לאומי נפתר בהכנעה או בוויתור של צד כזה או אחר על המאוויים הלאומיים שלו והרצון שלו להגדרה עצמית. וגם בסכסוך שלנו, בסכסוך הישראלי-פלסטיני, מתוך הכרה עמוקה בכך שכשסבא וסבתא שלי משני הצדדים עלו לארץ, הם חלמו להקים בית לאומי לעם היהודי. הם כמובן לא חלמו על בית שיהיה עם עליונות יהודית וגזעית. הם בוודאי לא חלמו על מדינה שאינה דמוקרטית ולא מעניקה שוויון לכל אזרחיה. הם בוודאי לא חלמו על מדינה שבה הם יצטרכו לחיות על חרבם ולהיאבק. הם כן חשבו לנכון שצריך להתפשר, וראינו את זה בשנותיה הראשונות של המדינה, אבל יותר מזה, אנחנו יודעים שהזכות שלנו להגדרה עצמית, הזכות שלנו לבית לאומי לעם היהודי, לא יכול לשלול, וההפך, הוא אף מצדיק את זכותם של הפלסטינים, לבית לאומי ולהגדרה עצמית. ואני חושבת שהדבר הזה הוא כל כך ברור היום, אתם יודעים, אני מסתכלת, מצד אחד אנחנו אומרים, טוב, מרץ, רק 5 מנדטים, אומרים לנו, אתם כבר הקצה של הקצה, והציבור זז ימינה, דרך אגב, אני לא מקבלת את כל זה, כשעושים ניתוחים של מנדטים, רואים שהימין, שמאל, מרכז בישראל לא השתנה בערך ב-40 שנים האחרונות. אבל יש איזו נטייה לחשוב שהולכים ימינה. אבל אם נסתכל על כל המחקרים, על כל הסקרים, אנחנו נראה שהעובדות הן הפוכות. כשבמפלגות שהקימו את מרץ, ומוקד, ושלי, ומפם, ורץ, נפגשו עם פלסטינים, זה היה בניגוד לחוק. כשאנחנו מסתכלים היום על הציבור הישראלי ושואלים, לא על ידי ג'יי סטריט, סליחה יעל, ולא על ידי שלום עכשיו, נשאלים על ידי התקשורת המיינסטרים ערוץ 2. למעלה מ-50% מהישראלים מאמינים בהיפרדות מהפלסטינים והקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. ואז כמובן, איפה זה נתקע? אתם שואלים איפה זה נתקע? אין לנו פרטנר, לא סומכים עליהם, לא מאמינים להם,
ואז נכנסת שאלת הנרטיב. ואני חושבת ששאלת הנרטיב היא מה שמפילה אותנו שוב ושוב. שאלת הנרטיב, הם לא רוצים אותנו, הם לא אוהבים אותנו, הם ירצו גם יותר, כל השאלות האלה. ואני תמיד עונה מה שאני עונה עכשיו בכל בית ספר שאנחנו נמצאים בוקר בוקר. בסופו של דבר הסדרים מוכיחים את עצמם. אנחנו רואים את הסדר השלום עם מצרים שאנחנו חוגגים לו 40 שנים בחודש מרץ, אנחנו כבר במרץ, נכון? צריכה להזכיר לעצמי איזה יום היום. אנחנו חוגגים, כמובן מציינים את ההסכם עם ירדן, ובוא נודע על האמת, הסכמי אוסלו נחתמו לחמש שנים, הסכם ביניים. ממשלת הליכוד שכל היום מאיימת לבטל את הסכמי אוסלו, והסכמי אוסלו הדבר הכי נורא שקרה פה והביא הרוגים וכדומה. ממשלת הליכוד היא זאת ששומרת על הסכמי אוסלו, על החלוקה של ABC, על הרשות הפלסטינית. אני כחברה בוועדת חוץ וביטחון יכולה להגיד לכם איך מגיעים כל גורמי הביטחון, יושבים בוועדה ומסבירים לנו אוי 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 מה יקרה בעידן אחרי אבו מאזן, ומה יקרה ומה נעשה ואיך נעשה ומה יקרה, ואם נצטרך לקחת מיכל, אחריות. אחריות לא רק ביטחונית, אלא אחריות גם כמובן על החינוך ועל הבריאות ועל הרווחה ועל הכל. שורה התחתונה, אם אני מחר שרת החוץ או ראש הממשלה, ראשת הממשלה, אני קודם כל מתקשרת לאבו מאזן ואומרת לו בוא נשב, בוא נדבר. יש הרבה מאוד תוכניות שכבר קיימות, מפות כבר נפתחו, גבולות סומנו, לא חייבים ללכת על מה שקרה קודם, אבל לשבת על השולחן ולדבר. כי עד שלא מדברים, לא פותרים. וגם אם לא נסכים על דברים, ובטוח לא נסכים על הכל, בסופו של דבר צריך לשבת ולדבר. הנתק הזה, הנתק שקורה בשנים האחרונות, הוא נתק מכוון. הוא לא במקרה מידי מנהיגים, לא אמיצים, פחדנים, שלא רוצים להגיע לכאן להסכם שלום. תודה. סתיו, שאלה זהה אלייך. אפשר לתת קודם לנציגת הימין. אני מעוניינת. זה לא כל הצד השני, יש עוד ממדים. תודה. אנחנו, אני חושבת שבכל שאלה ביטחונית מדינית, השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מה הם האינטרסים שלנו. אנחנו צריכים להגדיר את האינטרסים שלנו, ואז להחליט איך ללכת. המצב הנוכחי במדינת ישראל, זה שהממשלה צועדת במקום כבר שנים מבלי להגדיר את האינטרס הזה. האינטרס שלנו לפי עמדתי ועמדת מפלגת העבודה הוא שתי מדינות כדי לשמור על מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית. אם יהודית ודמוקרטית ושוויונית, היום צריך להגיד, מאחר וזה הפך פתאום להיות לא מובן מאליו, כשזה האינטרס אז מחליטים באיזה צעדים לנקוט. נגלה לכם סוד, גם אנחנו היינו מאוד שמחים להישאר בכל חלקי השטח. מאוד קשה לוותר על חבלי מולדת, בטח כל כך יקרים, היסטוריים ויפים, ובטח כאלה שחיים בהם בני אדם. אבל כשאנחנו עושים את הבחירה בין לאבד את מדינת ישראל היקרה שלנו, לבין לשמור עליה, לשמור על הזכות העצומה הזאת שאנחנו קיבלנו מהסבים והסבתות שלנו שהקימו את המדינה, בעמל רב, בדם וביזע, אז אנחנו אומרים שצריך לעשות את מה שנדרש, וזה אומר היפרדות, להעביר קו גבול בינינו לבינם. ההבדל המרכזי היום בין ימין לשמאל, או לפחות הימין השפוי נקרא לו, הוא לא בשאלה של שתי מדינות או לא. גם העמדה של הימין של נתניהו, למרות הדיבורים בזמן בחירות, היא עדיין זו, ואם זאת הייתה עמדה אחרת, אז נתניהו בעשר שנות שלטונו היה מספח משהו מהשטחים. אם העמדה הייתה אחרת, אז נתניהו היה כבר מבטל את הסכמי אוסלו. באמת כבר כמעט והתפתיתי להגיש בעצמי את הצעת החוק לביטול הסכמי אוסלו, רק כדי לראות את נתניהו מצביע נגד, כי זה מה שהוא היה עושה. אם הדבר היה אחרת, אז נתניהו כבר היה חוזר בחזרה לגוש קטיף. המציאות היא שהימין בכל שנות שלטונו לא עשה, לא סיפח אפילו מילימטר. ולא בגלל שהאופוזיציה לא נתנה לו, אלא כי גם בימין יודעים שיש לנו פה אופציה בין אפשרויות, ואפשרות ש 2.6 מיליון פלסטינים יהפכו לחלק ממדינת ישראל יהיה הסוף ליהודית ודמוקרטית. זה האינטרס הפלסטיני למעשה. האינטרס הפלסטיני זה שאנחנו נחכה כמה שאפשר עד למצב שיהיה כבר בלתי אפשרי לחזור בנו, והם יקבלו את רוב הארץ, והקמפיין הפלסטיני יהיה קמפיין על זכות הצבעה במדינת ישראל, ובשנייה שזה יהיה הקמפיין אז אנחנו כבר נהיה בבעיה. זה האינטרס שלהם.
למה הולכת ממשלת ישראל והיום הימין, כמעט כל שרי הממשלה ובפריימריז בליכוד חתמו על כך שהם בקדנציה הבאה עושים סיפוח. למה הם הולכים לשם? כשהם יודעים, הם יודעים שסיפוח יהיה סוף הסיפור. הדרך להגיע לשם גם היא, ופה רגע אני אגיד אז מה ההבדל, אז אם גם בימין בעצם, למרות שהם לא אומרים את זה לציבור כי הם עסוקים רק בלשמור על שלטונם ולא באמת בלעשות דברים במדינה, שזה בכלל יחידה גדולה למה אנשים הולכים לפוליטיקה אם לא בכדי לעשות דברים ולהוביל לשינויים לטובה במדינה הזאת, אבל ההבדל המרכזי ביניהם לבינינו זה לא על שאלת מה הפתרון, כולם מבינים שזה יהיה שתי מדינות בסוף, זה על שאלה של האם לצעוד קדימה ולעשות את זה, אקטיביות ויוזמה, שזאת העמדה שלנו, לבין פסיביות וחולשה. ומה זה אומר חולשה? חולשה זה אומר ללכת ולהעביר כספים לחמאס, לחזק את החמאס על חשבון הרשות הפלסטינית. חולשה זה אומר ליצור את המצב הנוכחי, שבו בפעם הראשונה בהיסטוריה של היחסים בינינו לבין ארצות הברית, השותפה החזקה והחשובה ביותר שלנו, הנושא של ישראל הפך להיות נושא מפלגתי אמריקאי, ולא קונצנזוס כפי שזה היה בעבר, דבר שיפגע בנו ביטחונית, כלכלית ובאין ספור דרכים אחרות. ובמקום להסתכל על ההזדמנויות המדהימות שיש לנו במזרח התיכון, על היוזמה הערבית שכבר מעל עשור מונחת על השולחן ואף אחד לא מתייחס אליה, הזדמנות לנורמליזציה עם רוב מדינות ערב המתונות ושיתופי פעולה כלכליים וביטחוניים שגם יוכלו לייצב הסכם כזה בינינו לבין הפלסטינים, במקום לעשות את זה זורקים את ההזדמנויות האלה לפח מתוך מחשבה שהיא אך ורק פוליטית. וכשהכל הופך להיות פוליטיקה, כשהכל הופך להיות רק הזדמנות לעשות קמפיינים על חשבון הציבור במקום להוביל את הציבור, אז אנחנו מגיעים למצב הנוכחי. ומילה רק נוספת, אז אולי במילה נוספת למצב הנוכחי ולתקיעות הזאת גם השפעות עמוקות על החברה הישראלית, כי בזמן שלא מתקדמים, התקיעות הזאת, ותקיעות משמעותה במקרה הזה גם ריקבון, התקיעות הזאת גם מובילה להיעדר ביטחון, למצב ביטחוני מעורער, על אף שצועקים דוברי הממשלה כאילו זה לא, זה מעורער, וכל ישראלי, בטח ישראלים שחיים בעוטף עזה וברמת הגולן ועל גבול הצפון ובטח ביהודה ושומרון, מבינים את המצב המעורער שאנחנו נמצאים בו. מצב מעורער כשהגדר עדיין לא הושלמה בגלל שמועצת יש המגישה בגאצים נגד השלמתה ומחבלים יכולים לחדור לתוך גבולות ישראל ולעשות פיגועים. מצב מעורער כי אנחנו מתרגלים שנה אחר שנה לזה שלא יהיה פה ביטחון ולא תהיה פה התקדמות, ומצב כזה למדינה שהמהות שלה, השליחות שלה בעולם היא להיות האור האמיץ הזה, המקום, הבית היחידי בעולם לעם היהודי, המקום שבו אנחנו יכולים להיות עם חופשי בארצנו, הדבר הזה מתפרק לנגד עינינו אם אנחנו לא נקום מהתקיעות הזאת ונתחיל לעשות צעדים קדימה. תודה. קאולה, אני בטוחה שהקהל פה מאוד מצפה לשמוע מה תעשי בתור שרת חוץ / ראש ממשלה. תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם שנתנו לי להקשיב למה שרציתי להגיד לפני שאני מגיבה. האמת היא שאני רציתי להגיד שכל תהליך אוסלו שהייתי חלק ממנה בתור חברה קבועה בצוות המסע ומתן הישראלי, הייתה מבוססת על ההנחה שאם אנחנו ניתן אדמה ולגיטימציה לאש"ף, אז הדבר יקדם את האינטרסים שלנו כעם, כמדינה, תבטיח את הביטחון שלנו וגם תעצים את המעמד שלנו בעולם. ובעצם אנחנו ראינו בדור האחרון שבדיוק ההפך קרה, שאוסלו במקום להעצים אותנו כחברה, פרם אותנו כחברה, הוא ערך דמוניזציה לכמעט 500,000 ישראלים שאמרו שהם אויבי השלום בגלל מקום מגוריהם, שווה ערך מבחינה מוסרית לרוצחי החמאס והפתח. הוא הפנה ישראלי נגד ישראלי, זה כאילו שוחר שלום וזה כאילו אויב שלום, שזה לא נכון לא לגבי זה ולא לגבי זה. מבחינה ביטחונית, אז זה לא רק 1,300 הישראלים שנרצחו כתוצאה מתהליך אוסלו, 10,000 הישראלים שנפגעו כתוצאה מהתהליך הזה. זה גם שזה גרם, זה הכניס את צה"ל לתוך, לאמצע מאבק אמתני, אידיאולוגי, חברתי, בין חלקי העם, וזה לרעתו.
זה גרם לכך שאנחנו הקמנו בסיסי טרור בפאתי ירושלים וכפר סבא, וגם מרכזי אינדוקטרינציה לאנטישמיות חסלנית בקרב הצעירים ברשות הפלסטינית, על ידי השותפים לכאורה שלנו לשלום. אנחנו איתנו ספק ביכולת שלנו לקיים גבולות בני ההגנה לאורך זמן, על ידי כך שאנחנו המשכנו להשאיר את בקעת הירדן בגב ההר ודרום הר חברון. והגנה נגד פלישה וחדירה מהמזרח, שלא לדבר על מניעת הפיכתה של יהודה ושומרון לעזה, כאשר האזורים האלו שולטים בכל מטוס שממריא מנמל תעופה בן גוריון בכביש 6. ברמה הבינלאומית, מה בעצם עשינו עם אוסלו? אנחנו מצאנו את מנהיגי מדינת ישראל, שלא לדבר על הנציגים שלנו בחוץ לארץ, מקדמים את הנרטיב של אש"ף שבא לשלול את עצם זכות קיום של מדינת ישראל, עצם היותנו עם, עצם ההיסטוריה שלנו כעם ישראל בארץ ישראל. ואנחנו אמרנו, טוב, זה בסדר, אנחנו רוצים להגיד לכם שאבו מאזן ואש"ף וערפאת לפניו הם אנשים לגיטימיים, אותם אנשים, אותו ערפאת שקרא לג'יהאד מיד אחרי שהוא ירד מבשעות הבית הלבן ב-93. אותו רבה שכתב את הדוקטורט שלו וגם ספר רב מכר שהכחיש את השואה, שדיבר על הכפות רגל המטונפות של יהודים שעולים על הר הבית, אותו אנחנו נותנים, לא אנחנו נותנים לגיטימציה, אליו אנחנו רוצים לרוץ כדי לחתום על הסדר, כאשר אין שום סיכוי שהסדר עם האיש הזה, שאגב אם כבר מדברים על דמוקרטיה, נמצא בשנה ה-13 בתוך תקופת כהונה של 4 שנים שהוא נבחר לה. אז ברגע שאנחנו מקדמים את הנרטיב של אנשים שרוצים בהשמדתנו, מה לעשות, זה ממש לא פלא שבשמאל הבינלאומי הם מטילים ספק בזכות ההגנה העצמית של מדינת ישראל, וחושבים שטרור פלסטיני זה דבר לגיטימי. זה ממש לא פלא שזה מה שקרה, כאשר אנחנו נותנים לגיטימציה לנרטיב ששולל את הקיום שלנו. ומה קרה בצד השני? מה קרה בצד השני? הם לקחו את הלגיטימציה שאנחנו נתנו להם כדי לערוך לנו דה-לגיטימציה, בין אם זה בית הדין הבינלאומי בהאג, בין אם זה באום, בין אם זה בקמפוסים בכל העולם המערבי. אנחנו רואים שאת כל הלגיטימציה שאנחנו נתנו להם, הקננו להם, הענקנו להם, הם לקחו כדי לגרום לנו דה-לגיטימציה. ומה הפלא? במקום שהמעמד הבינלאומי של ישראל ילך ויתעצם כתוצאה מתהליך אוסלו, הוא הלך והתדרדר לרמה שלא היה כדוגמתו מעולם. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לפתור את הדבר הזה? בוא, בדיוק את ההפך. אם אנחנו רוצים שלום, אז הדבר הראשון לעשות זה להפסיק לעשות את הדברים שהביאו אותנו לרמה של טרור ברחובות ישראל שלא היו מאז ימי המנדט. אנחנו צריכים להפסיק לתת אדמות ולגיטימציה לאש"ף. להפסיק עם זה, זה שטות, זה טעות, זה אויב, וצריך להגדיר אותו ככזה, כי כך הוא פועל, כך הוא מתנהג, ולזה הוא שואף תמיד להיות. זה פשוט להפסיק לתת אדמה. במקום לעשות את זה, אנחנו צריכים להתחיל לדבר את האמת על הזכויות שלנו לארץ הזאת, ולדרוש שיכבדו אותם. אנחנו צריכים לשמר ולחזק ולהחזיר אחורה את האחדות החברתית שלנו כעם ישראל בארץ ישראל. ואיך אנחנו עושים את זה? מסירים את סימן השאלה מעל הראש של הבתים של 450 אלף ישראלים שחיים בשטח C, ו-80 אלף הפלסטינאים החיים בתא שטח זה. במקום שאנחנו נמשיך לחיות בזה שנה 52 תחת ממשל צבאי, הגיע הזמן להחיל את הדין הישראלי על השטח הזה, שבו כל ההתיישבות הישראלית, שם כל הגבולות שאנחנו צריכים כדי לשמור על עצמנו לאורך זמן, שם כל האתרים הצבאיים שאנחנו צריכים, וגם בשליטה הזאת נעוץ המפתח ליכולת שלנו להמשיך לקיים את הביטחון שלנו מיהודה ושומרון על שער הארץ, ולמנוע מיהודה ושומרון להפוך להיות דרום לבנון 2 או עזה 3. הדבר האחרון שאנחנו צריכים לעשות זה, וברגע שאנחנו עושים את הדברים האלו, אז אנחנו נראה שגם אנחנו מבטיחים את האינטרסים שלנו כעם,
אנחנו גם מעצימים את המעמד הבינלאומי שלנו, ואנחנו גם מבטיחים את הביטחון שלנו לאורך זמן. ואם כבר עשינו את כל הדברים האלו, אז לפעם הראשונה זה שנות דור, סוף סוף ייווצר סיכוי אמיתי, המבוסס על המציאות, ושלום אמת. בינינו לבין השכנים הפלסטינאים שלנו. יכולה לי רק להסביר למה ממשלת הימין לא עשתה את זה עד עכשיו? את כל הדברים שאת אומרת? תראי, אני כתבתי בעיתונות, ואני כתבתי ספר שנקרא סיפוח עכשיו, שיצא לאור ב-2015, אז אי אפשר להאשים אותי בכישלונות של האחרים. אתם תומכים בביבי ממה שאני מבינה. למה עד עכשיו? מה ההסבר? מה ההסבר הביטחוני, המדיני שלנו? זה שעד עכשיו זה לא בוצע? כל הדברים האלה שאת אומרת פה. הבנתי. המדיניות של הימין החדש, המפלגה שלי, היא להכיל את החוק הישראלי בשטח C. לזה אנחנו צריכים את התמיכה של הציבור על מנת שאנחנו נוכל להביא למצב שהממשלה הבאה תעשה את מה שדרוש למען הבטחת האינטרסים, המעמד הבינלאומי והביטחון של מדינת ישראל. אנחנו צריכים לממש את התוכנית שלנו, להכיל את החוק הישראלי על שטח C. אני יכולה להגיד, כפי שסתיו בעצמך אמרת, שמרבית שרי וחברי הכנסת של הליכוד תומכים בתוכנית הזאת, ואנחנו מאמינים שיד חזקה שלנו על ההגה, לצד ראש ממשלה בנימין נתניהו, יביא למצב שסוף סוף מגלגלים אחורה את הנזק הנוראי שנגרם כתוצאה מ-25 שנים של תהליך שלום מזויף. אפשר להזכיר שהבית היהודי, הילד שקלתי נפתלי בנט, תמכו בשחרור מחבלים ב-2014, וישבו בכל הממשלות הללו ביחד עם נתניהו, ושיתפו פעולה עם ההצבעות שלו, אותו זה, ואין לדבר הזה תשובה משום מה מצדך. הם התנגדו לשחרור מחבלים. תמכו, העדיפו שחרור מחבלים על פני הקפאת בנייה. הם התנגדו, אבל מה לעשות? ברגע שיש לך שישה מנדטים, את יכולה לעשות דבר אחד. כשיש לך 30 מנדטים, את יכולה לעשות דבר אחד. יש לי, אני כן רוצה להישאר עם קרמן, רק ברמה, כן חשוב לי, קודם כל בספר שלך, כן בטח, זה לא הכוס שלך? אוקיי, סיפוח. קודם כל להגיד מבחינה עובדתית שהדעות מאוד חלוקות, את דיברת על 80,000 פלסטינים, יש המספרים נעים בין 80,000 ל-250,000, בתוכנית הסיפוח שלך, ואגב יש פער, בספר שלך את מדברת על סיפוח של כל הגדה המערבית, נכון? והמפלגה שלך במצע שלה מדברת על סיפוח של אזור C. מה קורה עם הפלסטינים? אז ככה, אני רוצה קודם כל מילה דמוגרפיה, כי זה מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שזה דווקא חשוב. בוא נאמר את זה ככה. יש מחלוקת חריפה שמבוססת על ניתוח שונה של ספירת ספירת האוכלוסין שעשתה הרשות הפלסטינית ב-97 ואחר כך התקנה עצה מדי שנה, שכאשר מומחים מארצות הברית וישראל בדקו את המספרים, הם הראו שהפלסטינאים פברקו את המספרים בכ-50%, וכיום חיים ביהודה ושומרון לא 2.6 מיליון ערבים, אלא שומרת פלסטינאים. איפה בועז שצריך אותו, ממש רוקים לבדוק את העובדות. אז מה שאני אומרת באמת זה שכל עוד אין לנו ספירה שמסוכמת על כולם, אז עדיף לנו להשתמש, לדבר רק על שטח C. כי אי אפשר, כי צה"ל לא ניהל את הספירה, צה"ל קיבל את הנתונים של הרשות הפלסטינית, והם אומרים שהם לא יכולים לעשות ספירה משום שהסכמי אוסו עדיין בתוקף, ועל פי הסכמי אוסו מרשם אוכלוסין הוא עבר לרשות הפלסטינית ב-96. על כן צה"ל לא מנהל ספירת אוכלוסין של הרשות הפלסטינית. זה כן נכון, זה כן נכון. את יכולה להגיד שזה לא נכון, מפה עד להודעה חדשה, זה לא הופך את האמירה שלך לאמיתית. מיכל, בבקשה. טוב. אני רוצה להגיד כמה עובדות, לפחות על פי תפיסת עולמי. היום כבר עובדות נהיו גם משהו שכנראה מתווכחים עליו ולא רק עמדות. אז אני אומרת לך בצורה חד משמעית, קרולן, ההתנחלויות הן לא רק מכשול לשלום, הן מכשול לביטחון. עכשיו אני לא מדברת על המתנחלים. זו עובדה. זו עובדה. אני גם יכולה להסביר למה, אם תרשי לי. אני הקשבתי לך, לא הפרעתי לך במילה, לא הפרעתי לך, אז אנא,
תני לי בבקשה להגיד את תפיסת עולמי, בבקשה, את יכולה לחלוק עליה, הקשבתי לך ארוכות, כמובן שלא הסכמתי לאף מילה. קודם כל, כוחות הביטחון הם אלה שמגיעים קבוע לוועדת חוץ הביטחון, וטוענים ל-2.8 מיליון פלסטינים בגדה המערבית, לא על פי רק הספירה הפלסטינית, אבל כנראה גם הם משקרים לוועדת חוץ הביטחון. ההתנחלויות המכשול, מכיוון שבסופו של דבר החיילים שלנו צריכים לשמש, שומרים של ההתנחלויות, ללוות ילדים לבית ספר, במקום באמת לעסוק בפעילות צבאית, באימונים ולשמור על הגבולות שלנו. ההתנחלויות הן מכשול לביטחון, מכיוון שבסופו של דבר כל מאחז בלתי חוקי, ואותם 100,000 שחיים מחוץ לגושי ההתיישבות, שכל מטרתם זה ליצור מצב שלא תהיה למדינה הפלסטינית רצף טריטוריאלי, ולחבל בחיים בעיקר של אותם פלסטינים שגרים בשטחי C, שמדובר דרך אגב בין 200,000 ל-300,000, ולמה המספר הזה לא מדויק? מכיוון שממשלת ישראל והמתנחלים עושים כל מה שהם יכולים כדי לגרש את אותם פלסטינים משטחי C לשטחי B ו-A, כדי שאחר כך יכול בנט להגיד, בכלל אין שם פלסטינים, אפשר לספח, זה רק ישראלים גרים שם. אז לא, יש שם פלסטינים שסובלים מהתעמרות יומיומית, מהריסת בתים, מסגירת בורות מים, מכך שמגרשים אותם משם שוב ושוב. ומצד שני מרחיבים את ההתנחלויות בשטחי C על חשבון אותם כפרים ואותם יישובים. אז עם כל הכבוד, הסיפור הזה גם של בנט, ויכול להיות שאת חושבת שונה ממנו, שבו רק נספח חצי ושהפלסטינים ימשיכו להיות B ו-B ו-A ותהיה להם איזו אוטונומיה והם ימשיכו לשלוט על עצמם, יופי שהוא רוצה, זה מה שנקרא יופי, גם יש דברים שאני רוצה, אבל הם לא יקרו. ואולי הייתי רוצה לעשות ככה ולעשות ככה ועם איזה מתי קסם ויעלמו מפה כל מיני קבוצות אוכלוסייה שיותר קשה לי להתמודד איתם, והפלסטינים בכלל ילכו לאנשהו, נכון? אתם תמיד שולחים אותם ללכת לכל מיני מדינות. בסופו של דבר יש רק פתרון אחד הגיוני, רק פתרון אחד, וזה כמובן היפרדות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, דיברת על השחטת צהל, אני חייבת להגיד, סליחה, אני אגיב אחר כך. תרשמי לך, תרשמי לך. להגיב כי היא פה במיעוט. אין בעיה, אני שמעתי ארוכות את הדברים, אני מגיבה על הדברים. כשמדברים על השחתה המוסרית של צהל, ההשחתה היא לא בוויכוח בתוך צהל, אם מותר להרוג מחבל פצוע על הרצפה או לא. ההשחתה האמיתית היא זה שבמשך 51 שנים הילדים שלנו והנכדים שלנו עוסקים בשליטה צבאית, עוסקים בכיבוש, עוסקים במשטור ובשיטור צבאי על אוכלוסייה אזרחית, ונכנסים באמצע הלילה לבדוק משפחות, וגם אם אתה חושב שזה נכון ביטחונית, עדיין זה משחית את הנוער שלנו, ומשחית את האוכלוסייה בישראל, ומשחית את השיח הישראלי, ומשחית את המוסר היהודי והישראלי שלנו. שימי נקודה, כמו שאומרים, היה לנו זמן לשאלות מהקהל. קרולין, בבקשה, זכות התגובה. יש כיבוש, נכון, יש, הוא צודק, אבל תן לי, בסדר, שמענו, תודה, אולי, ההערה שלך נשמע, תודה, לא כיבוש, אל תפריע, אני מנסה גם לתת את העמדה שלנו, בבקשה, יש דבר אחד שאני יכולה להגיד שאני מסכימה איתך לגביו, ושבאמת הוא שאני לא חושבת שזה תפקיד של צהל לשמור על אזרחים, ואני חושבת, כאילו יישובים אזרחים, אני חושבת שבדיוק כפי שישראל החילה את החוק הישראלי ברמת הגולן ב-81 וביטל את המינהל האזרחי בממשל הצבאי ברמת הגולן, אז באמת אנחנו חייבים לבטל את המינהל האזרחי בממשל הצבאי בשטח C, זה המקום היחיד שהוא קיים, הרי הפלסטינאים לא חיים תחת ממשל צבאי מאז שהוקמה רשות הפלסטינית בשטחי A ו-B ב-96. מאז 98% מהפלסטינאים חיים תחת ממשל הצבאי של רשות הפלסטינית. והצבא לא נכנס להם באמצע הלילה הביתה? אני ישבתי בשקט בצד שאת דיברת את השטויות שלך, אז שנייה אחת. 2% של הערבים בסך הכל חיים בשטח C ביחד עם 450,000 ישראלים. אנחנו חיים תחת ממשל צבאי, והגיע הזמן באמת לעצור את זה, כי אני חושבת שזה לא טוב לצד. ואגב,
לגבי אלאור עזריה, אני יכולה לחתום לך שאם היו שם שוטרים, שוטרי משטרת ישראל בחברון, בעוד היום הדבר הזה לא היה קורה. כשאתה מכניס חיילי חיר לתוך מצב אזרחי, זה לא טוב, לא לאימון שלהם ולא לאזרחים שצריכים להיות שם. אני יכולה להגיד בתור תושבת גוש הציון, שאני נוסעת לרמי לוי, זה פשוט קורע לי את הלב שאני רואה חיילי מגלן וצנחנים וגולני שומרים על, על מעגל תנועה. זה לא נורמלי. אם אנחנו היינו תחת החוק הישראלי, אז היו שם שוטרי תנועה. זה אנומליה, וזה לא בסדר, ועל כן צריך לעצור אותו. אשר לרעיון הזה שהתנחלות זה מכשול לביטחון. אז אני רק רוצה להזכיר לך, גברת, כן? שכיום חברת כנסת, אני חושבת שזה מכובד... מילא שאת לא מכבדת אותי ואומרת שאני מדברת שטויות, אבל לפחות תכבדי בינתיים, אני עדיין חברת כנסת. ואני גברת קליק. בכל מקרה, אז מה שרציתי להגיד כאן, זה היו לנו יישובים בגוש קטיף ובצפון רצועת עזה שאנחנו פינינו. ועד שפינינו אותם, חמאס בעזה והטילים בעזה הגיעו... יותר אזרחים וחיילים נהרגו ברצועת עזה לפני ההתנתקות מאשר אחרי ההתנתקות. הגיעו עד סתרות ונתיבות במקרה הטוב. היום 6 מיליון ישראלים חיים בטווח של הטילים מעזה. אי אפשר להשוות את המאזן האסטרטגי בין ישראל ועזה והאיום שהוא מהווה על ישראל ממה שהיה ב-2005, ואת זה את רוצה לעשות, את הניסוי הכושל הזה. שכחת את כל האזרחים והחיילים שנהרגו שם כמו ברווזים במטווח. את זה שכחת. הניסיון הכושל. הכושל, אנחנו היו... אני לא בעד התנתקות, אני בעד הסדר. מיכל, בגלל ההתנתקות המטורפת הזאת. אבל סליחה, אנחנו חשבנו שיהיה שלום, ואוטובוסים מתפוצצים. המחבל המתאבד הראשון בשטחי מדינת ישראל היה ב-94, אחרי תחילת עידן השלום. רק שנזכור. אוקיי, זכות התגובה לסתיו, ואז אנחנו עוברים לשאלות חדשות. אני חייבת להגיד לכם, הוויכוח על המספרים עם הגברת גליק הוא ויכוח מיותר לחלוטין, מהסיבה הפשוטה. גם אם היא תסכים להנחה של צה"ל שיש שם 230 אלף פלסטינים בשטחי C ולא 50 אלף, אני לא יודעת כבר כמה, איך אתם סופרים בימין החדש ישן מאוד, היא לא תשנה את עמדתה. כי העמדה של הגברת גליק היא לא עמדה שמבוססת על כמה מספרים ומה העובדות או מה המצב הביטחוני או מה העמדה של צה"ל, מה העמדה של השב"כ, מה העמדה של כל ראשי הביטחון בישראל. זה לא מה שמעניין אותם. זה פשוט לא מה שמעניין אותם. אנחנו מנהלים פה ויכוח בשני שדות שונים. קרולין מנהלת ויכוח בשדה דתי עם פנטזיה משיחית שאין לה שום קשר לביטחון ישראל, אנחנו יכולים לאהוב אותה או לא... סליחה, אבל זאת הוויכוח, כי המספרים לא מעניינים אותך. אז תגידי לי, מה, אז תגידי לי, את לא צריכה לצעוק. וגם אני לא מבינה, בכל אחד שאומרת שהיא כזאת פמיניסטית. את יכולה להגיד. כן, את מוכנה להוריד את הראש ולהקשיב רק לדברים שיש שם ברזלים על הכתפיים. את לא יכולה לחשוב בצורה עצמאית. מאיפה הגיעה אמירה? כל האלפים בצד, כל הצ'צד שבאים מדברים איתנו. כל אנשי השבת שמדברים איתנו. אני יודעת שבמפלגה של... את המפלגה שלהם. לא. למה? את מתנהגת עכשיו כמו שאתה התנהגת. יאללה, בואי תסיימי, אין בעיה. יש בצה"ל גם נשים בתפקידים מאוד מאוד משמעותיים. אני יודעת שאצלך במפלגה יש כוחות שלא רוצים שאנחנו הנשים נשרת בצבא, ואתם שומרים על הפטור מיותר לנשים דתיות מהצבא, אבל אנחנו בעד שירות נשים, ואנחנו מאוד שמחות שיש נשים בצה"ל, זה לא אמירות של גברים. תודה רבה. זה בעניין הזה. עכשיו בואו נדבר על מספרים. אם המספרים הם באמת 230 עד 300 אלף פלסטינים, כמו שקובעים המספרים של צה"ל, זה לא ישנה את דעתך, אלא תספרי לי אחרת, ואז נדבר על מה באמת אומר סיפוח. סיפוח גם של שטחי C בלבד, רק שטחי C, אני לא מדברת על A ו-B, יביא לפירוק של הרשות הפלסטינית. כשהרשות הפלסטינית תפורק, מה שייכנס במקומה זה לא ואקום,
לא ניפטר מארגוני הטרור הפלסטינים, להפך. החמאס ייכנסו לגדה, ואחרי החמאס ייכנסו עוד ארגוני טרור, חלקם אנחנו אפילו לא יודעים לצפות כבר מה הם יעשו. רק שהפעם הם לא יהיו מאחורי קו גבול, כשאנחנו יכולים להגן על עצמנו, או להשתמש בכיפת ברזל, או בדברים אחרים, או לצאת נגדם למלחמה כשצריך, הפעם הם יהיו בתוכנו, בתוך שטחים שיש בהם ישראלים שחיים בתוך האזור, בלי שום הפרדה. חיסול של הרשות הפלסטינית לא מסתיים שם. גם הסכמי השלום עם מצרים וירדן יעמדו בסכנת פירוק ברגע שישראל תעשה את הצעד הזה ותספח וגם את שטחי C בלבד. היוזמה הערבית, האפשרות לנורמליזציה מדינות ערב, מסתיימת באותו רגע, ברגע שהמעשה הזה נעשה, וכל האגדות שאתם מספרים על הסיכונים שיגיעו וקו הגבול שלא מוגן, על מה את מדברת? את מציעה מצב שאין קו גבול בכלל. את מציעה מצב שאוכלוסיות שונאות ומסוכסכות אחת עם השנייה, כשבחלקה יש ארגוני טרור איומים, יהיו פה בתוך שטחי ישראל, בלי שום גבול, בלי שום אפשרות שלנו להגן על עצמנו. זה המצב שאת מדברת עליו, זה נשמע לי הרבה יותר גרוע מכל האיומים שאתם מדברים בהם. כי נגד טילים חס וחלילה ואיומים מבחוץ, צהל מספיק חזק כדי להגן עלינו. היכולות הביטחוניות של מדינת ישראל נמצאות בחזית, יכולות להגן עלינו מפני הדברים האלה. אבל להגן על עצמנו ממצב כזה של פיגועים שמגיעים מתוכנו, מאוכלוסייה שאי אפשר לשלוט בה או אפילו לעשות שמודיעים כמו שצריך במצב שאת מציעה, זה היום ונורא. ועל הדברים האלה, כמובן שאין לכם תשובות, ומה הסיבה הפשוטה? שלא מתנהל פה דיון מדיני-ביטחוני. מתנהל פה דיון אחר לגמרי, וגם בצלאל סמוטריץ'. יש לי תשובות לכל מה שאני אומרת. אני עוד שנייה אשמע אותך. הבנתי. גם בצלאל סמוטריץ', חבריכם לשעבר למפלגה, אמר את זה פעם בצורה מאוד מדויקת. איך שאומרים את זה? אמר את זה פעם בצורה מאוד מדויקת, הוא אמר, אתם זוכרים את התקופה כשדוד ביטן טינף על ראשי השב"כ והמוסד וניסה להציג גם אותם כעוכרי ישראל? אז אמר בצלאל סמוטריץ' בסטטוס שלו בפייסבוק, זה נכון שאנשי השב"כ והמוסד הולכים שמאלה אחרי השירות. זה מפני שהם רואים את מה שקורה בשטח והם נמצאים בתוך המציאות ומבינים את הדברים שהם מבינים משם. מה שחסר להם ויש לנו, הבית היהודי, זה אמונה. ואנחנו יודעים שהמצב יהיה בסדר. הציונות הייתה התנועה שקבעה שאנחנו לא מחכים שמישהו יציל אותנו, ולא מחכים למשיח, אלא לוקחים את גורלנו בידינו, צועדים קדימה, לוקחים אחריות, מקבלים החלטות ומצילים את עצמנו, בונים לעצמנו בית. הדברים שאת מציעה פה הם פשוט אנטי-ציונים במהותם, שלוקחים את כולנו, את כל מדינת ישראל אחורה. קרולין, רשות התגובה. תודה. תראי, אני חושבת שזה נורא מצחיק שאת יורדת על בצלאל סמוטריץ', שהוא באמת לא במפלגה שלי, הוא בדרך כלל יורד על המפלגה שלי בימים אלה, אבל שהוא אומר שיהיה בסדר בגלל האמונה שלהם, שלא. אבל אתם אומרים שיהיה בסדר בגלל האמונה שלכם. הרי כל... עזבי, כל ה... אני לא אומרת שיהיה בסדר, אני אומרת שאנחנו עושים את זה בסדר. איך? תכף אני אגיד לך מענה לכל נקודה שהעלית שבעיניי הן לא נכונות. אבל יהיה בסדר האמיתי, הוא נמצא בשמאל, שמסתכל על 25 שנים של כישלון, כאשר אין דבר שהפלסטינאים היו צריכים לעשות כדי להוכיח שהם לא פרטנר, שהם לא עשו. מידע זיכרוני זה היה שלטון ימין כל התקופה הזאת. מה הקשר? זה שלטון אשף כל התקופה הזאת. שלטון אשף ברשות הפלסטינית, כל התקופה הזאת, מי שאתם כמהים לעשות עמו שלום, הוכיח כל יום במשך 25 שנים שהוא לא פרטנר. עזבי, הדבר, עכשיו לגבי הדמוגרפיה, עכשיו לגבי הדמוגרפיה, סתיו, אתם שתיכן מדברות על הסבים והסבתות שהקימו את מדינת ישראל, אז אני רק אזכיר לכם, כאשר הרצל כתב את מדינת היהודים, יהודים היו בסך הכל 9% מהאוכלוסייה בארץ ישראל. כאשר אנחנו, כאשר בן גוריון הכריז עצמאות ב-48, בתוך שטח מערבית לנהר הירדן היו 39% יהודים, ובתוך גבולות החלוקה היו 55% יהודים. אם מחר על פי הספירה המפוקחת של הפלסטינאים שנעשה אחרי שגילו ונחשף הפיברוק של המספרים הפלסטינאים, שיש 1.85 מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון כמספר הערבים הישראלים, אז גם אז מערבית לנהר הירדן, להוריד את עזה,
יש 65% ישראלים יהודים, רוב במדינת ישראל מערבית לנער הירדן, אז מאוד חשוב לדייק, אבל מעבר לכך, שאת מדברת על חמאס ביוש, סליחה, מה זאת אומרת, את לא קראת את, את פשוט טומנת את הראש בחול, את לא רוצה לבדוק, הנתונים האלו כבר פורסמו ב-2004-2005, הם מעודכנים, לא, הם לא שקר, הם לא שקר. הם לא שקר. עכשיו עוד דבר, סליחה, אני פשוט, את העלית נתונים כאן לגבי חמאס ביוש. חמאס ביוש. אז קודם כל, אף אחד לא מדבר, הסיבה היחידה שחמאס לא מרים את הראש, זה לא בגלל רשות הפלסטינית, בגלל צה"ל, בגלל הפעילות הלילית מדי לילה של צה"ל באזורים A ו-B, שגורמים לכך שאין חמאס, שפוגע והורג ומתאבד בתוך ריכוזי אוכלוסייה הישראלים. באשר לקו הגבול, ומה פתאום את חושבת שלא יהיה כגבול בר הגנה, מה, ואתם מדברים בכלל על חיים ביחד, אני חיה ביחד עם אוכלוסייה פלסטינית בגוש הציון, אנחנו מוקפים, לא חיה ביחד, אני, אנחנו, לא חיה ביחד, מאיפה את יודעת, את שגרה בתל אביב, לא, אנחנו לא, אנחנו שותפים לדרך, אני מבינה שאת רוצה להרים את האף, להגיד שכל מקום שיש שיתוף פעולה אמיתי, בין שכנים, שזה כלום, כי זה לא לפי הכללים שלך, שזה התקרבנות פלסטינית ועליונות יהודית. זה לא נכון, זה לא חיים אמיתיים בשטח, ואם את היית באה ולא היית מסתכלת מלמעלה, ואומרת שאת יודעת יותר טוב מאשר אנשים שחיים בשטח, אז היית רואה את זה. אנחנו, יש שיתוף פעולה אמיתי וכנה, בין תושבי אפרת לבין השכנים שלנו בוואדי ניס ובאינספור כפרים אחרים באזור שלנו. אי אפשר להסתכל על הדבר הזה ולא להבין שהתפיסה שלך היא מבוססת על רצון לא להסתכל, לא על רצון להסתכל. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד על צה"ל, כן, אז צה"ל הוא כן, הוא צבא חזק, אבל אם תיתנו לאמריקנים, שזה הצבא החזק בעולם, אין ספור אתגרים, ואתם תוסיפו על האתגר, עוד אתגר ועוד אתגר ועוד אתגר, אז גם בסוף של הדבר הם יגידו דיינו, אם אנחנו נצטרך להתמודד עם עוד חזית שלישית ביהודה ושומרון, אחרי החזית שלנו בלבנון וסוריה, ואחרי החזית שלנו בעזה, אז עם כל הכבוד לצה"ל, זה יהיה מאוד מאוד קשה לו להתמודד, זה יהיה מאוד קשה לתמרן את הכוחות מזירה אחת לשנייה, ואם את לא מבינה את זה, אז כדאי לך באמת לקרוא את המחקר האחרון שנכתב, בדיקה באמת אמיתית ביטחונית של ההשלכות של יציאה משטח C, שנכתב אלוף במילואים גרשון הכהן בשביל מרכב בסן. לא אפשר, אבל את מורידה את הראש ואת אומרת פאולין גליק, את לא יכולה להביע עמדה עצמאית פה. אני כן הייתי רוצה לעבור לשלב השאלות. אז רק להגיב על שתי נקודות חשובות. בזריזות. אני רציתי פה לא להתפרץ. קודם כל, אני חייבת פה להזכיר את דוקטור יוסי ביילין, שבזמן ההתנתקות, בזמן ההתנתקות היה יושב ראש מרץ, והוא זוכר כמוני שאני חושבת ישבנו בסביבות 5 שעות בהנהלת מרץ, בוויכוח מאוד מאוד קשה, שהובילו אותו, בוא נאמר, יוסי ביילין וג'ומס חיים אורון כשני מחנות, האם לתמוך או לא לתמוך בתוכנית ההתנתקות של שרון. והדילמה הייתה אמיתית. הדילמה הייתה אמיתית, כי אנחנו מאמינים שצריך לפנות את ההתנחלויות וצריך לאפשר לעם הפלסטיני, כמו שאמרתי, הגדרה עצמית והקמת מדינה. ומצד שני, חשבנו שלא נכון לצאת בלי הסדר. חשבנו שזה לא נכון לצאת בלי הסדר ברור ומסודר, ורק הסדרים בסופו של דבר מייצרים עתיד בטוח ונכון לשני הצדדים. ואנחנו רואים שאותו הסדר שאת כל כך יוצאת נגדו, הסכם אוסלו, שלא רק כמו שאמרתי, כוחות הביטחון וממשלת הליכוד לאורך שנים, כמובן עם הבית היהודי וכל הצד הימני של המפה, שומרים על ההסכם הזה, אלא אומרים כל כוחות הביטחון שבצורה חד משמעית, אבו מאזן הוא זה שבהחלט לא רק עוזר לעצור את הטרור שמגיע לישראל, הוא זה שעוצר את אותם מחבלי חמאס, כמו שאת קוראת להם, אותם אלה שרוצים לחבל בישראל, הוא זה שמסדר... רגע, את לא קוראת להם מחבלי חמאס? הוא זה ש... אני לא הפרעתי לך. הוא זה שעוצר אותם, הוא זה שמסייע במניעת טרור, והוא זה ש... את יודעת, אם לרגע אבו מאזן אומר שהוא מפסיק את התיאום הביטחוני, כל... במדינת ישראל יש לחץ מאוד גדול של כל כוחות הביטחון והממשלה. עכשיו, בוא נדבר על עזה.
הרי ברור שאנחנו לא נפתור את עזה, הדרך לפתרון בעזה עוברת דרך רמלה. כל עוד אנחנו נמשיך מצד אחד לתגמל את האויבים שלנו, שכמו שאת אומרת, יורים עלינו טילים ורוצים להשמיד אותנו, אותם אנחנו מתגמלים במזוודות של כסף ובכל מיני דרכים אחרות ובכל מיני עסקאות שבועיים ובכל מיני, ומדברים איתם, מדברים עם כולם, בואו לא נשלה את עצמנו. ומצד שני, עם אבו מאזן, הוא לא פרטנר, הוא לא פרטנר, הוא בכלל טרוריסט מדיני, קרא לו ליברמן, זה היה, או נתניהו, טרוריסט מדיני, כי הוא, רחמנא ליצלן, הולך בעולם והוא לא שולט על הוא לא עושה דה-לגיטימציה למדינת ישראל, הוא עושה דה-לגיטימציה לכיבוש ולשליטה שלנו על העם הפלסטיני. ולכן, במקום לשבת עם אבו מאזן, עם הכוחות המתונים, בעיקר במצב המזרח התיכון ובכל הסובבים אותנו, שאנחנו יודעים בסופו של דבר שהמאבק הוא לא רק ישראל-פלסטינים, אנחנו, את יודעים, תמיד רואים מקוף המחט שלנו, בדיוק, שהכל מסתובב סביבנו. אבל בסופו של דבר יש פה מאבק הרבה יותר גדול, של סונים ושים ושל המדינות המתונות מול המדינות שתומכות בטרור ומקדמות טרור ורוצות לפגוע לא רק בישראל, גם במדינות השכנות להן. ובמקום לעודד את המדינות המתונות ולעודד את הגורמים המתונים, וכן לראות באבו מאזן פרטנר ולהגיע איתו לשיתוף פעולה ודרכו להגיע לכך שביחד עם עזה תקום פה מדינה פלסטינית שתחיה איתנו בשלום, אז אנחנו צועקים על אבו מאזן שהוא טרוריסט מדיני, לא מוכנים לשבת לדבר איתו, ומצד שני מדברים עם החמאס ומתגמלים אותו. מיכל, בוא נשאר איתך. אני עכשיו, אני הולכת לתת לכל אחת מכן שאלה שונה, אנחנו נעשה סיבוב אחד ואז אני אאפשר לקהל לשאול שאלות. אז מיכל, דיברת על השיתוף פעולה הביטחוני, ואנחנו יודעים שהשיתוף פעולה והדיאלוג הוא מאוד משמעותי גם בשוטף וגם למניעה של התלקחויות בהר הבית וכולי, ועדיין בתודעה ציבורית, כמו שאמרת בפתח הדברים שלך, התפיסה השולטת היא שאין פרטנר ואין עם מי לדבר. איך מתגברים על הדבר הזה? שאלה אלייך, אני אפרוס את כל שאלותיי. לקרוליין אני שואלת, האם הימין החדש יישב בממשלה שמשתפת פעולה עם אש"ף, שמעבירה כספים לפי ההסכמים שמעודדת את התיאום הביטחוני? וגם שאלה נוספת, מה הפתרון שאת מציעה לעזה? ולסתיו אני רוצה לשאול, האם בהנחה ש... האמת שיש לי כמה שאלות. נשאלת השאלה הקשה. מדינה פלסטינית זה גם גדה מערבית וגם עזה. איך מביאים למצב של איחוד בין הישויות האלה? מיכל. טוב, אמרתי מקודם בפתיחת דבריי על הסקרים שמראים שרוב הציבור הישראלי תומך כמובן בפתרון שתי המדינות, ובכלל יש איזה טשטוש מושגים. אני רוצה לספר לכם, במערכת הבחירות הקודמת עמדתי בכניסה באיזה אחת מהשבתות, בכניסה לפארק הרצליה, וניגש מישהו, כמובן ניגשתי לו פלייר של מרץ, הוא אמר לי, לא, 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 אני בנט, אני הבית היהודי. אני אומרת לו, למה? אז הוא אמר לי, כי אתם רוצים לחיות עם הפלסטינים, ואני רוצה שהם יחיו רחוק מאיתנו. אז אמרתי לו, אבל אתה יודע, בנט אומר הפוך, אומר לספח, והוא אומר, הוא לא רוצה להיפרד מהפלסטינים. לא, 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 מה פתאום אני רוצה להיפרד. יש תשטוש מאוד גדול, ובטח שבטח הסתה עובדת ושיסוי, אבל אני רוצה לספר לכם משהו. לפני כמה שנים שבאמת התלבטנו מהסוגיה הזאת, איך באמת משכנעים את הציבור, לא רק שהוא מאמין בפתרון שתי המדינות, כי זה כבר קרה, אלא באמת להיות אמיץ וללכת על האופציה הזאת. והתייעצנו עם פרופסור דן אריאלי, שסיפר לנו על מחקר מדהים שהוא עשה בארצות הברית, סחרו את שירותיו ממשרד הבריאות האמריקאי, לבדוק למה האמריקאים, דרך אגב בהבדל מהישראלים עד ההידרדרות בשנתיים האחרונות, לא מחסנים את ילדיהם, פשוט לא מחסנים את ילדיהם. ומשרד הבריאות האמריקאי השקיע מאות מיליונים בפרסומים ובהסברה, וההורים לא לקחו את הילדים לחסן אותם. והוא עשה מחקר, ובמחקר הזה הוא שאל שתי שאלות. שאלה ראשונה, באמת הוא הציב שתי אופציות, והוא אמר להורים, הוא שאל אותם למה אתם לא מחסנים, הוא מאוד מפחדים, יש כל מיני הפחדות, סיפורים, מה יקרה, חיסונים וכדומה. אוטיזם, כל מיני דברים שכמובן הופרכו, אבל זה פחדים שקיימים בציבור.
ואז הוא הציב להם שתי אלטרנטיבות, הוא הראה להם, אני לא מדייקת במספרים, אחד לשלושת אלפים שהילד יכול לחלות במחלה ואפילו למות ממנה, ואחד לשלושים אלף או שלוש מאות אלף או שלושה מיליארד, משהו באמת מופרך, שחס וחלילה יקרה משהו והילד יהיה נכה או אוטיסט או משהו. ואז כל ההורים, לתדהמתו, בחרו באחד לשלושת אלפים. זאת אומרת, הסטטיסטיקה של הסיכוי שחס וחלילה לילד יהיה משהו היה כל כך רחוק, אחד לשלוש מאות אלף נגיד, מול אחד לשלושת אלפים, ועדיין הם בחרו באחד לשלוש מאות אלף. ואז הוא חפר עמוק יותר, הוא ניסה להבין למה. ואז ההורים אמרו לו משהו מאוד מאוד חשוב, שאני משליחה את זה על, על העמדות של הישראלים כלפי התהליך הישראלי-פלסטיני. הם אמרו לו, כי אם אנחנו לא עושים כלום, אם אנחנו לא עושים אקט אקטיבי לתת חיסון, קורה משהו, זה בידי אלוהים, הלאה, מחלות, חיים, גורל, קורה. קורה שילד חולה, קורה שילד... זה קורה, אבל זה לא אנחנו עשינו. זה מהשמיים. אבל אם אנחנו נתנו את החיסון, וחס וחלילה יקרה משהו, אז יהיה עלינו. עכשיו, מה עושה הימין? תבינו איך הוא משתמש בדבר הזה בצורה מאוד חכמה. מה אומרת קרוליין? עשינו הסכם על אוסלו, אוטובוסים התפצצו, מאות נהרגו, אלפים, הנה, זה מה שקורה. יצאנו מעזה, טילים עפים עלינו. כלומר, בסופו של דבר, ההפחדה, הפחד מהאקטיביות, לעשות צעד אקטיבי, הוא יותר מפחיד מלא לעשות כלום. עכשיו, ככה מתנהל בנימין נתניהו. הוא מעדיף לא לעשות כלום, ואם קורה, זה קורה כי כמו שהוא אומר, אנחנו חיים בשכונה קשה, אנחנו לעד נחיה על חרבנו, זה פשוט קורה, זה לא באחריותו, זה כי יש אויבים והם רעים. אבל אם אני אעשה משהו ויקרה משהו, אז זה כבר יהיה עליי. והמסקנה שלי היא חד משמעית. אם לא יהיו לנו מנהיגים, ועדיף מנהיגות, אמיצות בשני הצדדים, לא נגיע להסדר שלו. את יודעת מה ההבדל בין אדם אופטימי ואדם פסימי? שניהם מתים. לא, ניסיון. ניסיון. האוטובוסים המתפוצצים זה לא איזה סיכון תיאורטי, זה דבר שקרה. 1,300 קברים של ישראלים שנחפרו כתוצאה מהדבר הזה. זה לא חיסון נגד משהו. עכשיו דבר, אוקיי, עכשיו לגבי... שאלה על שיתוף פעולה עם אש"ף ועל עזה. אז לגבי שיתוף פעולה עם אש"ף. אנחנו, יש לנו תוכנית. התוכנית הזאת מדברת על החלת החוק הישראלי על שטח C, והשארת הפלסטינאים תחת הרשות הפלסטינית. וזה אומר שמה שלא יהיה הממשל העצמי שלהם בשטחי A ו-B, הרי הרשות הפלסטינית בקושי שולטת ברמלה היום, אבל אם כבר, מה שהם רוצים, דרכם, יש להם את התעודות זהות שלהם, יש שם את הדרכונים שלהם, יש שם את המערכות חיים שלהם, אנחנו לא רואים שום סיבה ליטול את זה מהם. אבל שטח C אנחנו כן צריכים. עכשיו לגבי שיתוף פעולה עם אש"ף, אם הם רוצים לשתף איתנו פעולה, יופי, אם לא, אז לא נורא, אנחנו לא באים לפוצץ דברים, אנחנו באים לכאן כדי לבנות דברים. אשר לעזה, תראו, יש פן אזרחי ופן צבאי לעזה. הפן הצבאי, האמונה שלנו היא שאנחנו באמת צריכים להפסיק לתגמל את חמאס. אנחנו צריכים כמובן לעצור את התשלומים לחמאס. אנחנו צריכים להרוג את המחבלים, כפי שהשר בנט אמר, שחוצים את הגבול. אין דבר כזה שאנשים חוצים את הקו ונכנסים במגמה לפגוע בישראל ויוצאים מכאן חיים. מעבר לכך, אם אנחנו מפחדים מההתכנסות, אם אנחנו מפחדים, יש לנו בעיה עם התכנסות ליד הגבול, היו הסכמות בסוף מבצע עמוד ענן, שהרחיבו שיצרו אזור חיץ ברוחב קילומטר בין הגבול שלנו לבין רצועת עזה בשליטת צה"ל, וזה מנע את ההתכנסויות שאנחנו רואים היום וצריך לחדש אותו. אשר לפן האזרחי, אשר לפן האזרחי, הדרך באמת לטפל במצוקה של עזה היא לתת להם אלטרנטיבה לחמאס. ומה האלטרנטיבה הכלכלית של חמאס?
האלטרנטיבה הכלכלית לחמאס זה רפיח המצרי, זה לאפשר מעבר של פועלים לתוך רפיח, לתוך צפון סיני מאז, ולאפשר להם לקיים אור חיים חלופי מהחיים תחת משטר הטרור של חמאס. זה הכל, זה מה שצריך להיות. הדבר הזה גם יעצים את מצרים, זה גם יאפשר לפלסטינאים אלטרנטיבה לחיים תחת הטרור של חמאס. זאת הדרך ואין בלתה. טוב, אני חייבת יעל רק להודות, אני אענה לך על השאלה, אבל נשארתי קצת מבולבלת מהדברים של קרולין. אני דווקא חשבתי שאני ברורה, אבל בסדר, אני אשמח להעיר אותה. כמה דברים שממש בלבלו אותי. קודם כל, את מדברת על שיתוף פעולה עם מצרים. אחרי שסיפחת את שטחי C, כנראה שאין כבר הסכמים עם מצרים, אז לא ברור על מה בדיוק את בונה בהם. שנייה, אני אשמח. אין שום ערובה למה שאת אומרת. אין שום עדות למה שאת אומרת. חוץ מהמציאות. את מדברת על... ישבת פה ודיברת על כמה אתם חיים ביחד עם הערבים, ואתם שותפים וחברים. אם אתם כאלה שותפים שוויוניים וחברים, למה כל הקמפיין של הימים בבחירות האלה מבוסס על זה שמדברים נגד לשבת עם ערבים בממשלה? למה זה כל הקמפיין? כל הקמפיין הוא רק על זה. אתם הרי כאלה חברים טובים, תכניסו אותם למפלגה שלכם. אני אגב חושבת שחנין זועבי באמת הרבה יותר מתאימה לעמדות שלכם. אני אשמח לענות. בבקשה, קדימה, אתם כאלה חברים מצוינים. הדבר השני, את אומרת, צהל הוא צבא חזק. אני מסכימה על הדבר הזה, אבל אז את אומרת, הוא לא יעמוד בחזית שלישית. עם זה אי אפשר להתמודד. המשטרה, בניגוד לזה, וזה החלק המבלבל, כנראה כן תצליח איכשהו להתמודד עם 2.6 מיליון פלסטינים, שפתאום יהיה צריך לעשות פעולות שיטור גם עליהם. כשהם יהפכו להיות חלק מהשטח, האם הם בכלל, וזה החלק של המספרים שגם נורא מבלבל אותי, הייתי מאוד שמחה לשמוע ממך מה היה המספר, רק באופן תיאורטי, אנחנו את חלוקה על המספרים עם צהל, אבל מה כן היה המספר שהיה משכנע אותך שעלול להיווצר פה מצב של רוב פלסטיני, מה שיחסל את הרעיון הציוני ואת ישראל יהודית ודמוקרטית? מהו המספר הזה? האם יש מספר שממנו בכלל הדיון הזה עובר לאותם פסים, אנחנו ננהל אותו באמת באותו שדה, או שאין כזה מספר? כי העמדות שלך בכלל לא ביטחוניות ובכלל לא מדיניות, הן עמדות דתיות שאין להן שום קשר למציאות הביטחונית בישראל. זה החלק השני. הדבר הנוסף, אמרת לי, נזפת בי שאני מקשיבה לגנרלים הגברים, ואז נתת פה, ציינת פה מאמר של גרשון הכהן, באמת, הגנרל היחידי, אז לא הבנתי אם צריך להקשיב להם או לא, הגנרל היחידי שתומך בעמדות המאוד הזויות ששמענו כאן, שאתם משתמשים בהם. דיברת על זה שאין פה שום דבר כזה כמו עליונות גזעית. יש כרגע מפלגה שביבי מכניס אותה לכנסת, מפלגה שגם שלחה אנשים לאיים על החיים שלי ושל עיתונאים ושל שופטים ושל אנשי צבא. המפלגה הזאת מדברת על הפרדה גזית, על עליונות גזית, מפלגה כהניסטית שאומרת שהיא הולכת בדרכו של כהנה. איך אני לא שומעת ממך גינוי אחד למעשים שלהם, לאמירות שלהם, לקיצוניים, אנשים שחוברים לטרוריסטים, שמשתמשים באלימות כדי לפרק את הדמוקרטיה? אני לא שומעת ממך מילה אחת של גינוי, מילה אחת. יש לך משהו להגיד על זה? זה מפלגה שלי. יש לך משהו להגיד עליהם? משהו אחד, תגידי משהו אחד עליהם, זה מוצא חן בעיניך? אני מצטערת שיש איומים על חייך. בסדר, את רואה בזה דבר הגיוני, משהו אחד את יכולה להגיד עליהם? עזבי אותי, אני יכולה להגיד... את לא מסוגלת. לא מסוגלת להגיד מילה. כי קיצוניות, הקיצוניות הזו שצומחת מהדברים של המפלגה שלך, מההסתה של החברים שלך למפלגה, היא בסדר מבחינתך. את תדברי על כל דבר אחר, אבל עליהם את לא מסוגלת להגיד מילה אחת. את פתאום העלית אותם לשיחה. אני שואלת, מה את עושה? כי את זה מה לא היה בדיון. מה דעת? אני חייבת את זה, אני חייבת, מרגישה לא נעים, אז את רוצה להגיד אותי לדבר שזה לא היה בדיון. אני נורא מצטערת, אבל את לא יכולה... את אחראית לכל דבר שבני גנץ אומר. רגע, למה את לא עומדת על כל דבר שבני גנץ אומר? סליחה, וגבי אשכנזי ובועז הרפז זה יושב טוב איתך? מה פתאום, את תשתי בקואליציה בעדת שמר שיש לו מהלכים עיתונאיים? סליחה, את יושבת בשטף כלפיית, את שטף כלפי, אז אני רוצה להיות בשטף. שמגיעה משמאל, אם היו איומים משמאל, בוודאי שאין שומעת אותנו מדבר. יעל. סוף סיפור. הם לא מצליחים לשמוע, אוקיי. את היית רואה את כל המחנה שלנו קם לגנות גם אנשים שהוא בכלל לא מכיר. כשיש שחקן, מישהו שסופר, אמן, צייר שאומר משהו שלא נעים, שהוא גזעני, שהוא משהו אנחנו לא מסכים איתו, כולנו קמים לגנות.
אם היינו רואים שמץ של הסתה, כולנו היינו קמים לגנות, כי אלה הערכים שלנו, כי אלה הדברים שאנחנו מאמינים בהם. ואני שואלת, איפה הערכים שלכם? האם אין קווי גבול? האם אין דברים שאתם מגדירים בכל זאת שאי אפשר לעבור עליהם? אלימות זה בסדר, הקיצוניות הזאת זה בסדר. אני רוצה לשמוע פעם אחת מילה אחת של גינוי והגדרת הגבולות המוסריים שמה שאתם מוכנים לעשות כדי לממש את הפנטזיות שלכם. קרוליין, את רוצה להגיב? כן, אז קודם כל לגבי ערבים בממשלה, אני רוצה להגיד משהו, זה לא עניין של ערבים, בדיוק כמו שזה לא עניין של כל יהודי צריך לעמוד השם כאשר יהודי אחד אומר דבר לא נחמד. אוקיי, עכשיו יש לנו בעיה עם מפלגות ערביות ספציפיות כמו בלד, שלא מכיר בזכות הקיום של מדינת ישראל, שמשתף פעולה עם טרור. כי ברגע שיש בעיה, כי כאשר את מדברת על העמדה שאנחנו לא רוצים שגוש חוסם של ממשלת שמאל יהיה מבוסס על מפלגות שלא מכירות בזכותה של מדינת ישראל קיים, ושמזדהים עם העמדות, סליחה, אוי, שטויות, את מדברת שטויות, את פשוט מדברת שטויות, סתיו, אני נורא מצטערת, פעם ראשונה שיוצא לי לדבר איתך, וזה כל כך מוזר לי שאת מדברת שטויות, אבל תראי, אני אומרת שכאשר את מדברת על ערבים, אנחנו מדברים על מפלגות שמשתפות פעולה ותומכות בטרור, שלא מקבלות את הזכות קיום של מדינת ישראל, וצריך לדייק פה, כי זה מאוד חשוב ההבדל. ואשר למספר הערבים שיגרום לי להסס, אז אני אתן לך אותו, 100 מיליון, כי ברגע שיש מדינה פלסטינית שיושבת בריבונות מערבית לנהר הירדן, אז לא תהיה לנו שום יכולת להגן על עצמנו משטף של הגירה מעיראק, מלוב, מסוריה ומלבנון לתוך גבולות ישראל המצומקת. אז עם כל הכבוד, כשאת מדברת על הבעיה הדמוגרפית, האיום הדמוגרפי האמיתי על מדינת ישראל, היא הקמת מדינה פלסטינית, כי ברגע שזה קורה, אין לנו שום יכולת לשלוט על הגבול המזרחי של מדינת ישראל, שזו בקעת הירדן. אוקיי. אני מציעה להעביר לה את הסכם יוזמת ג'נבה, ביילין אבו מאזן, שתקרא קצת את הסעיפים, אז היא תדע שבהחלט גם לזה ניתן מענה. אוקיי. אני רוצה, אני רואה שהקהל כבר ככה מתלהט. אני אתן לכולם לדבר, אבל אני רוצה לתת את זכות הדיבור הראשונה לאשרף אג'רמי, שר פלסטיני לשעבר וחבר יוזמת ג'נבה. יש מיקרופון שיגיע אליך. אם אפשר, אשרף, שזה יהיה עם סימן שאלה בסוף. כן. ערב טוב. בעצם אנחנו מקואליציית השלום הפלסטינית וגם מוועדה לאינטראקס עם החברה הישראלית ובראשות מוחמד מדני, חבר הוועד המרכזי של תנועת פתח. קודם כל אני רוצה להעיר הערות, כי אני בעצם שמעתי כל הדיון והבנתי על מה מדובר. בעצם אני עקבתי וכולנו עקבנו אחרי המצעים של המפלגות השונות וגם הצהרות שלהם, ואני רואה שהרוב, במיוחד מפלגות הגדולות, מפלגות השלטון, מדברים על שלום כי, לא יודע, דבר קטם או איום או לא יודע מה, וכל מישהו מדבר על שלום כאילו הוא וטרן, ומישהו מדבר על מלחמה, בעצם הוא מטיף למלחמה, זה גיבור. וזה בעצם מדבר לאנשים בתוך ישראל, שהם מדברים על עצמם ומדברים לעצמם בעצם. אתם יכולים לעשות שלום עם עצמכם כפי שאתם רוצים, אבל שלום צריכים לעשות עם הצד השני. הצד השני, אתם לא מדברים לצד השני. אני לא שומע שאף אחד, חוץ אולי ממפלגות קטנות פה ושם, כמו מרץ, כמו עבודה יחסית, מדברות על פשרה. האם הפשרה באה בחשבון בתוך השיח הישראלי או לא? מה שרואים בעזה זה כתוצאה מצעד חד צדדי. יכולים לעשות צעד חד צדדי בגדה המערבית,
ואני מבטיח לכם, אתם לא תקבלו חמאס. אתם תקבלו כל העם הפלסטיני בגדה המערבית. לא, אז אנחנו נהיה במלחמה, מלחמה של ממש. מלחמה של ממש אין ביטחון. ואני אגיד לכם עוד דבר אולי קשה יותר. כל הזמן, עם כל הטכנולוגיה וכל היתרון הצבאי, בישראל המצב הביטחוני נהיה חלש ופגוע יותר. אתם עכשיו, מהרגע הראשון, מהדקה הראשונה, החזית הפנימית בישראל, העורף של ישראל, ייפגע באופן קשה. אתם בזמנו, ב-1967, הייתם יכולים לנהל מלחמות מחוץ לאדמות שלכם. עכשיו לא. המלחמה עם העם הפלסטיני, מלחמה שונה לגמרי. לא מלחמה של עם צבאות ערב. אני רוצה לשאול את כל המפלגות בישראל, אם אתם חושבים על דו-קיום עם העם הפלסטיני באזור הזה, על שלום וביטחון של אמת, או חושבים על שלום בתוך הבית? שלום בתוך הבית לא מביא לכם שלום. התנהלות של הסכסוך, הנהלת הסכסוך בעצם מביאה למלחמה, ואני מבטיח לכם, לכולנו, שהמלחמה הבאה תהיה כואבת מאוד לשני הצדדים. אנחנו גם יהיה לנו כאב מאוד, וגם לצד הישראלי, ועבודות הרבה יותר קשות ממה שאנחנו עברנו בניסיון שלנו. אני רוצה לשאול אם הפשרה באה בחשבון או לא. אם הפשרה באה בחשבון, בבקשה, צריך לחשוב על הצד השני, כפי מה אנחנו יכולים. אני אומר שיוזמת ג'נבה זו מודל של פשרה. אם יוזמת ג'נבה, ביתרון כזה בא בחשבון או לא, עם ביתרון פנימי, אנחנו הפלסטינים יכולים לדבר עם עצמנו כפי שאנחנו רוצים, והישראלים יכולים לדבר עם עצמם כפי שהם רוצים. אבל אם אנחנו רוצים לשבת אחד עם השני ולהגיע לפשרה, אז אנחנו צריכים לחשוב על משהו ששני הצדדים יהיו מרוצים ממנו, או לפחות יכולים לחיות איתו. תודה. תודה רבה. בואו ניקח עוד שתי שאלות מהקהל. יש שם את הגברת. קודם כל, את שאלת את סתיו שפיר, איך מחברים את עזה ויהודה שומרון? היא בכלל התעלמה. אני אשמח לענות. נורא מעניין אותי מה היא עונה על זה. עכשיו, דבר שני, כולם יודעים שארץ ישראל מלאה בערבים, מלאה בערבי ישראל. כל המשולש, שירי, טייבה וקלנצואה, כל הצפון שהם רוצים לעשות ולסגור את הכבישים, אין לנו מעבר. כל הצפון מלא. דיבורים זה. מה שאומרים לא יקודו. בסדר, אנחנו... בבקשה. לא, לא, אני משתיקה אותה. עכשיו, אם אנחנו רוצים שתי מדינות לשני עמים, אז אנחנו צריכים לתת להם חצי מדינה, ואני לא מבינה למה הם מזדעזעים מההתנחלויות. זאת אומרת, הם רוצים מדינה נטו נקייה מיהודים. לא בא בחשבון. הם אם זה כאן מי? יש הם ערבים, ערבי ישראל, אנחנו רוצים מדינה שנייה עם מתנחלים. למה הם מזדעזעים מהעניין הזה של מתנחלים? אוקיי, יש בסדר. יש להם כל כך הרבה... גם אנחנו רוצים גמור. מתנחלים בצד השני ויהודים. הבנו את שתי השאלות. סליחה. תודה. תודה. בואו ניקח פה עוד שאלה באמצע. חברים, המיקרופון אצלי, אני נותנת את רשות הדיבור. נתתי את רשות הדיבור לבחור פה עם הצעיף. אדוני, אנחנו נגיע אליך אחר כך. אהלן, וואי, פתאום מלחיץ, ערב טוב לכולם. ראשית, אם אוכל להעיר הערה לגוש חוסם עם הערבים, אז ב-95, במאי 95, המפלגות הערביות העלו הצבעת אי אמון בממשלה, ויושב ראש האופוזיציה אז, בנימין נתניהו, הסכים להצטרף להצבעת אי אמון בממשלה, ובעצם הקים גוש חוסם עם הערבים, הכל על מנת להפיל את ממשלת רבין ופרס. אז הדיבור על גוש חוסם עכשיו הוא קצת מצחיק. אני אשמח להפנות שאלה, היא מתחברת אולי לשאלה של חיבור עזה ויהודה ושומרון. אני מניח שכולנו מכירים את המפות, ומי שלא אני מציע להתעניין. שטחי A, B ו-C זה שם מאוד מאוד נעים,
קל מאוד לספר אותו כך, אבל אם מסתכלים על המפה, אז בעיקרון שטחי C זה שטח מאוד מאוד גדול, ושטחי B ו-A הם הרבה מאוד נקודות קטנות בתוכן. מובלעות, מובלעות קטנות. ואני תוהה, אני אישית יש לי משפחה בחיפה ומשפחה בבאר שבע, ומאוד נוח לי להגיע אליהם, בעיקר עכשיו עם הכבישים המהירים בארץ, או ברכבת, ברכבת, ברור, אני נגד זה. קדימה. ולעומת זאת, איך יגיע לגברת גליק, כמובן השאלה, וחברת הכנסת שפיר, אני מחדד את השאלה, איך יגיע באמת בן אדם מרמלה לשכם, לחברון וליריחו, ואיך צהל באמת יתחזק ביטחון בפעילות שבה בעצם המובלעות הללו נמצאות בתוך שטחי ישראל, כמו okay, שהייתה השאלה, מובלעת כזאת. השאלה ברורה. אנחנו נחזור לעוד סיבוב של שאלות. לא, יש פה המון שאלות. הנה, אני נתנת לכם מיקרופון. בוא נעשה תשובות קצרות וניקח עוד סיבוב של שאלות. קודם כל, יש הרבה מאוד תוכניות לחיבור של הגדה ושל עזה, תוכנית איילנד, שהיא בעיניי תוכנית מצוינת, במידה ונצליח לאפשר אותה, היא קושרת את החיבור עם שיתופי פעולה עם מצרים וירדן, וחילופי שטחים הנדרשים מכך, כדי להצליח להביא גם לחיבור וגם להסכם שמאפשר לכולם את החופש הנדרש להם. העניין שלנו עם עזה הוא עניין אחר מאשר עם הגדה. כי בנוגע לעזה, לצערנו, בשנים מאז ההתנתקות, הממשלה של נתניהו דאגה לחזק את החמאס, גם בשלל הסכמים ומסע ומתן שהיא ערכה עם החמאס, ובכל פעם נתנה לו את הדרישות שהוא רצה, והסיבה הייתה אחת, לחזק את החמאס על חשבון חיזוק הכוחות המתונים אצל הפלסטינים, שאיתם גם אפשר לקיים שיתופי פעולה. ואני לא יודעת אם חיזוק החמאס הזה, המטרה שלו הייתה כדי לגרום לציבור לחשוב שאין שום סיכוי ולמנוע את הסיכוי העתידי לאיזשהו מסע ומתן, או שזה היה סתם מתוך חולשה ואפס אסטרטגיה ומחשבה לעתיד, אבל זה מה שממשלת נתניהו עשתה. ואנחנו צריכים הדבר הזה, איתך אני עונה לך. מיד, אני אדבר עליהם. קודם כל, גברתי היקרה, אני אענה לך. אני רצית שאובה על עזה, אז אני עונה לך על שתיהם. קצת סבלנות. קצת סבלנות. גברתי, אם את מעוניינת לחיות במדינה... גברתי, אם גברתי מעוניינת לחיות בתוך מדינה פלסטינית, תתכבדי ולכי תגור במדינה פלסטינית. אני לא רוצה לגור במדינה פלסטינית, ולכן אני נאבקת על היפרדות מהפלסטינים. אני רוצה לחיות במדינה שקט, אני רוצה לחיות במדינה יהודית ודמוקרטית. את רוצה לגור במדינה פלסטינית? בבקשה. ודבר אחרון לגבי הערתך על הערבים. 20% מאזרחי מדינת ישראל, ואני לא מאמינה שצריך בבחירות האלה לחזור על זה פעם אחר פעם, הם אזרחי מדינת ישראל. תחשבי גברתי, תחשבי רגע, מה מרגישה עכשיו ילדה ערבייה ישראלית שגרה בחיפה? איך היא אמורה להרגיש עכשיו כשהיא שומעת אותך, או כשהיא שומעת פוליטיקאים מדברים בצורה כזאת על הערבים? הם חלק ממדינת ישראל, ואנחנו נפריד את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד ברורה. סליחה, את לא יכולה להקשיב. מצוין. אני, אם הייתי חושבת, תראי, אני חושבת שהבדל הוא כזה. אם אני הייתי חושבת, יש פה איזושהי אמירה לגבי פרטנר לא פרטנר. לחכות לפרטנר פלסטיני שיבוא, יתעורר בבוקר, ילבש דגל ישראל ויבוא להסכים איתנו על כל מה שאנחנו רוצים, גם אני הייתי רוצה, אבל כנראה שזה לא המצב. יש לנו בצד השני אויב. זה לא נעים להגיד, היינו רוצים לראות אותו אחרת, אבל זה המצב שיש לו אינטרסים אחרים. האינטרס שלו זה לזכות בכל השטח. גם שם יש אנשים שבכל פעם שאנחנו נלך לקראת מסע ומתן, הם ינסו לחבל בו, בכל אמצעי אפשרי. זה אנחנו לא מדברים על קבוצה כאילו מדובר שם בדעה אחת, או כאילו שהיא מיוצגת על ידי דעה אחת. אצל הפלסטינים יש אנשים שיעיינו והלכו נגד כל מסע ומתן, ויש אנשים שהם שוחרי שלום, בדיוק כמו בכל מקום אחר. אנחנו לא הולכים לסמוך על הצד השני כשאנחנו עושים מסע ומתן. אנחנו הולכים להיכנס לחדר כדי להגיע ליעדים שאנחנו מעוניינים בהם, תוך הבנה שיש צורך בפשרה, תוך הבנה שלא הכל נקבל ולא הם יקבלו הכל. כך הולכים למסע ומתן. ככה זה נראה. אם היינו מצפים לפרטנר שרבים הפלסטינים היו החברים הכי טובים שלנו, אז אולי כבר היינו חיים ביחד בסיסו וסימחו, וזאת הייתה מדינה גם יהודית, גם דמוקרטית וגם הכל. זה לא המצב. ובגלל המצב הזה צריך להיפרד ולאפשר שתי מדינות לשניים כדי לשמור על הביטחון שלנו בראש ובראשונה. תודה. קרוליין, שאלת הפשרה.
אוקיי. היא צריכה לנשום. אני חייבת לומר לך, מעבר למה שסתיו אמרה, על כמובן 20% מאוכלוסיית ישראל, שהם אזרחי ואזרחיות המדינה, כשסוגרים כביש בבד יערה בגלל הפגנה, זה נראה כמו אירוע לאומני, או מדינת ישראל מתייחסת לזה כאירוע לאומני. כשסוגרים כביש כל יומיים בתל אביב, זה אירוע של זכויות אדם, זכויות אזרח. אז עם כל הכבוד, גם לאזרחי ישראל הערבים מותר למחות, מותר לשבות, מותר לסגור כבישים כמו שעושים בתל אביב ובירושלים. מחאות זה דבר לגיטימי, וזה א' ב' במדינה דמוקרטית, ואנחנו עדיין לצערי אין לנו חוק יסוד שבאמת מגן על זכות ההפגנה והזכות לשביתה. זה דבר אחד. דבר שני, יש הבדל מאוד גדול בין מתנחלים שאולי ירצו לחיות במדינת פלסטין מול ההתנחלויות. זה השוני. ההתנחלויות שווה ריבונות. כשאנחנו אומרים נשאיר התנחלויות בגדה המערבית אחרי ההסכם, ההסדר המדיני, זה אומר משאירים מובלעות של ריבונות ישראלית. עכשיו ההתנחלויות הוקמו בצורה כזאת שכל מטרתם היא אחת. לייצר פירוז של השטח ולא לאפשר הקמת מדינה פלסטינית שיש לה רצף טריטוריאלי. מה שאומר שבסופו של דבר אנחנו, הצבא שלנו, השוטרים שלנו, לא משנה מי, יצטרך להיות בין הכפרים ובין היישובים, כי אם יש התנחלות וזו ריבונות ישראלית אנחנו צריכים לשמור. ההפך, אם יהיה לנו קו גבול ברור, כמו שיש לנו בקו המזרחי עם ירדן, כמו שיש לנו בקו הברור עם סוריה לבנון, כמו שיש לנו בקו הברור עם מצרים, ככה יהיה הרבה יותר קל לשמור על ביטחון. תחשבי על אגרוף שאת צריכה לשמור ככה על הביטחון, מאשר על יד פתוחה שאת צריכה לשמור בין האצבעות על הביטחון. בסופו של דבר, העובדה שנתניהו לא רצה לפתוח באיזשהו מהלך עם טרקטורים, תסלחו לי, בצפון, והוא לא רצה מול, מהלך מול עזה, וכל התירוצים האלה גם כן הלכו לבחירות, לא הלכו לבחירות, ברור שהכל תירוצים. אבל מה הייתה הטענה? אנחנו לא יכולים להתמודד עם שתי חזיתות. מדינת ישראל, דרך אגב, בהיותה עם צבא הרבה יותר חלש, ומסביבנו צבאות, מה שאין היום סביבנו, צבאות חזקים עם טנקים ומטוסים ועם כל האפשרות להילחם ולכבוש את המדינה. הצלחנו לקיים כמה חזיתות, והיום אנחנו לא מסוגלים שתי חזיתות. למה? כי רוב הצבא שלנו עסוק בשיטור צבאי, עסוק בשמירה על התנחלויות וליווי ילדים מתנחלים לבית ספר. טוב, זה תעמולה, פשוט זה לא נכון, כי זה לא נכון, זה פשוט מה שאת אומרת זה לא נכון. קהל יקר, אדוני וגברתי, תנו בבקשה את רשות הדיבור לגברת גליק, תודה. אני רוצה רגע לענות לאשרף אג'מי, שאלת לגבי הפשרה, וזה באמת מתחבר למה שהגברת שואלת כאן, שאתה אומר, האם אתם מוכנים לפשרה? אנחנו הצענו פשרה אחרי פשרה אחרי פשרה, ולא קיבלנו אפילו תגובה מהרשות הפלסטינית. ולא רק זה, כשאנחנו מדברים על פינוי יישובים, והציפייה שבאמת מדינה פלסטינית שתקום במסגרת פשרה, תהיה על תארת הגזע, שלא תהיה כף רגל מלוכלכת של יהודי שדורכת בה, כן, אז אנחנו מבינים כאן שאין את הבסיס הראשוני להגיע לפשרה, כי יש כאן צד שני ששונא אותנו. יש כאן צד שני שאנחנו לא יכולים להשאיר יהודים שיגורו בשטחים שיהיו תחת שליטה פלסטינית, שמה הם ימותו, שמה יירצחו. אז ברגע שאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אז אנחנו שואלים את עצמנו על איזה פשרה. כל פשרה שהוצעה לפלסטינאים מאז ועדת פיל סורבה. זה שיש הסכם ג'נבה שמומן בידי כספים משוויץ, וחתמתם אנשים שלא היו בעלי תפקידים על הסכם דמיוני שלא היה אמיתי, זה לא אומר כלום. אני אומרת שבריאלי, במצב האמיתי, אתם סירבתם לכל הצעה. באיזשהו שלב אנחנו צריכים להבין את הלקח. וכאשר אנחנו מסתכלים על חברה פלסטינית, אז אנחנו גם צריכים להבין שזה לא רק אש"ף שפוסל, אש"ף כגוף, פתח כגוף שפוסל לא רק זכות קיום של מדינת ישראל, אלא גם הקיום, עצם הקיום של העם היהודי, כתוב בתוך המסמכים הפנימיים של הרשות הפלסטינית. רגע. סליחה, הקשבתי לך. את משקרת. אוי, אוי, אוי,
אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, בבקשה, אני באמצע משפט. מה שאני מנסה להגיד כאן, ברגע שיש מצב, את רוצה להסתכל על, על, על כל מה שאנחנו חווינו ב-25 השנים האחרונות, כאילו זה איזושהי סטטיסטיקה במבחן תיאורטי, וזה לא, זה החיים של בני אדם, ואנחנו לא יכולים להיות יותר שפני ניסוי לתקווה שיום אחד הפלסטינאים ישנו את דעתם. הצענו, כן, ברור שכן, איזה זכות יש לנו אחרי 2,000 שנה להגן על עצמנו. אנחנו צריכים לשמור את הזכות הזאת, אנחנו צריכים לשמור על העוצמה שלנו כעם, אנחנו צריכים באמת להבין כמה שהדבר הזה יקר לנו, ולא למצוא את הדרך, למצוא קבלן משנה שישמור על עם ישראל. סוף סוף יש לנו את הזכות. אז אין פשרה. עוצמה זה לעשות שלום, לא מלחמה. בסדר. תשובה לשאלה על סיפוח 60% מהגדה, ואיך פלסטינים נעים בין רמאללה לבין שכם. תראה, אני הייתי בדיונים גם עם יצחק רבין זיכרונו לברכה במהלך תקופת אוסלו, וגם בנאום האחרון שלו בכנסת לפני שהוא נרצח, הוא דיבר על חזון של שליטה ישראלית על מרבית שטחי יהודה ושומרון. הוא לא דיבר על יציאה חד צדדית של ישראל חס וחלילה מיהודה ושומרון. אז כשאנחנו מדברים על הנצחת השליטה של ישראל באותם קטעי שטח שיצחק רבין דיבר עליהם, כן, אני כן. בגלל זה גם המרכז המורשת רבין ביקשו ממני לכתוב פרק בספר לזכרו שיצא לאור ביום השנה ה-20 להירצחו. אז כן, אני מאמינה שמורשת רבין הוא המורשת של החלת החוק הישראלי על שטח C, כן. אני לוקחת עוד, יש שם מישהו שממש ממש רוצה לשאול שאלה, ואנחנו נסיים את הדיון עוד כמה דקות. ביוזמת ג'נבה ובשאר תוכניות אני אענה לך, מדובר על מסדרון שיהיה בין הגדה המערבית לבין עזה. אני עונה לו, מסכן, לא קיבל תשובה. הוא לא קיבל תשובה, מסדרון. יש פירוט מאוד מעמיק איך ינוהל המסדרון הזה, ואיך ינוהל כל החיבור בין שני הצדדים הפלסטינים, ואינשאללה נגיע לשם. שאלה אחת, בבקשה, ואחר כך אני אבחר את הגברת פה. קודם כל, למען סבב אחרון, ואנחנו, הדוברות המכובדות שלנו צריכות לצאת, אז בבקשה. יש להם עוד פאנל לפניהן. כן. לא, לא, הבחור עם המיקרופון. כן, כן. קודם כל, סליחה על העברית שלי. השאלה בשביל גברת פליק. אני אנסה בעברית. אז כמו שחברת כנסת סתיו שפיר אמרה, המחשבה שהודיה וסמריה לא יהיו שלנו, זה עצוב לי, אבל אני מסתכל על הכיוון, אני מארצות הברית, ואני מסתכל על הכיוון של המפלגה דמוקרטיה בארצות הברית, ואני, זה דואג לי, ואני תוהה אם זה דואג לך, אם יהיה חרם גדול נגדנו, אם אנחנו עושים משהו ולוקח את שטח A. אוקיי, אוקיי, השאלה ברורה. את יכולה לשאול בלי מיקרופון? אני עושה שוויון מגדרי, אני מצטערת אדוני. אני רוצה להגיד שאני שייכת לנשים עושות שלום, ואנחנו בדרך כלל שואלות על הסכם מדיני, והייתי מאוד רוצה לראות הסכם מדיני, כי זה מה שלנגד עינינו, אבל לאור, אני חייבת להגיד שלאור השיח ששמענו פה ביניכן, אני רוצה להפנות שאלה לכולכן, סתיו שפיר, ואת אחרי הבחירות שרת החוץ, מה את עושה עם האנשים של קרן? כאילו, לפי השיח שהיה בינינו, פה אמר הנציג מהרשות הפלסטינית, שאנחנו יכולים לעשות שלום בינינו כמה שאנחנו רוצים, נראה שאנחנו צריכים. זאת אומרת, השיח שהיה ביניכם הוא היה מאוד לא קשוב, וכולנו, כמו שאמרה קרן, שייכים לעם ישראל, וכשמיכל okay. רוזין... השאלה ברורה, סליחה שאני צריכה לקטוט אותך, כי אנחנו okay. צריכות לסיים את הפאנל. השאלה okay. ברורה, איך מקרבים mm-hmm. לתהליך השלום קבוצות שהן פחות בעניין? אני
נקרא לזה, נקרא לזה ככה. או איך מקשיבים לקבוצות שלא מסכימות איתך, אם הם מתנחלים ואם הם ערבים. אנחנו כן בתקופת בחירות, הקשבה זה פחות הקטע החזק בהכרח. אנחנו, כן, בבקשה. מהר? אנחנו שומעים אותך. אני רוצה לשאול, הבנתי מהשיח הזה שאין פה שום פתרון שהוא מקובל על כולם, אבל לדעתי, ומה שהבנתי מכאן, ששני הפתרונות לא טובים, גם הפתרון של קארוליין... יש שאלה? כן, גם הפתרון של קארוליין לא טוב, לספח את כל יהודה ושומרון, וגם הפתרון של מרץ לא טוב, לצאת מכל יהודה ושומרון, אז מה עושים באמצע אוקיי. ששני הפתרונות לא שובים? לשם כך התכנסנו, אוקיי. סתיו, משפט לסיום. אני מאוד מתעצבת, אני אצטרך לצאת כי יש לי חוג בית באשדוד שמתחיל ממש עוד מעט. אני רוצה, אני אגיד שני דברים, גם לנשים עושות שלום, שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל חברותיי יקרות, עם הוויכוחים בינינו אנחנו צריכים פשוט להתמודד, הם לא המיקוד ולא הפוקוס פה. אם אנחנו נוכל לקיים דיון, והדבר שאנחנו חייבים לעשות זה לקיים דיון שמבוסס על נתונים ועל עובדות, כשמכריעים בשאלות ביטחוניות ומדיניות קריטיות לעתיד שלנו, שאלות שהולכות, כשאנחנו מכריעים על שאלות שהולכות להכריע אם ישראל תישאר יהודית ודמוקרטית, או אם זה יהיה סוף לציונות בגלל הסיפוח האיום ונורא שמציע הימין, כשאנחנו מכריעים בשאלות כאלה, אנחנו חייבים להסתכל על הנתונים והעובדות, על המספרים, על המצב הביטחוני, על המצב על הגבולות שלנו, על היכולות שלנו, אנחנו חייבים להסתמך על נתונים. כשיושבת פה יריבה פוליטית שלא מוכנה שאנחנו ננהל דיון שמבוסס על עובדות, אלא מסלפת את העובדות ומעוותת אותם ומשתמשת בנתונים פיקטיביים לחלוטין שהם לא מהמציאות, אי אפשר לקיים דיון רציני, זה הופך להיות סתם מהומה והתקדשות שלא מבוססת על אמת. אם אנחנו מוכנים לשים את המידע לנגד עינינו, נצטרך להכריע לאור המידע, אנחנו לא חיים בלה-לה-לנד, אנחנו חיים במציאות הישראלית, בתוך המזרח התיכון, הקשה והמאתגר, וגם אחרי שנפתור ונסיים, אם ירצה השם, את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ונוכל לעשות את זה, יישארו לנו אתגרים ביטחוניים אחרים שנצטרך להתמודד איתם. אני רוצה שנוכל לפנות את עצמנו להתמודדות עם האתגרים הגדולים יותר, עם האיראנים, עם המצב בסוריה, עם דברים אחרים שהולכים, ועם חיזבאללה, דברים אחרים שעלולים לבוא, ואנחנו צריכים להתמודד איתם, ולא עם דברים שהם בידינו לפתור אותם עכשיו. ודבר נוסף שאני חייבת לומר, וזה חלק מהגדרת הגבולות הזאת, עד עכשיו לא שמעתי גינוי, ולו הקטן ביותר מהגברת שלידי, על המעשים של אותם שותפים לטרור שנמצאים באותה מפלגה שהם רוצים להיכנס איתה לכנסת. המפלגה של בן גביר, שבשנות ה-90 הסית נגד נתניהו, הוא בעצמו, ועודד ואת האלימות הנוראה שבסוף גם הוביל על הרצח שציינת עכשיו, לא שמעתי אותך אומרת מילה בגינוי של אותו בן אדם שמנסה עכשיו להיכנס לכנסת ומקבל לגיטימציה מלאה ממפלגות הימין. אתם איבדתם את כל המוסר היהודי שלכם, ואת יושבת כאן ומדברת איתנו בכלל הזה על תרבות דיון. איפה המוסר היהודי שלנו? איפה המוסר שלנו כבני אדם? באמת, בני אדם בדמוקרטיה, הדברים האלה חייבים להגדיר גבולות ברורים. כשאני אמרתי, אני אסיים, את יכולה להגיד מה שאת רוצה אחרי שאני אצא. כשאני, תגידי פעם אחת מילה אחת, תגידי מילה אחת. כשאני עמדתי בוועדת הבחירות בשבוע שעבר על הפסילה בניסיון להוציא את הכהניסטים מהכנסת, אני ציטטתי שם דברים מתוך כתבים שכתבו דן מרידור ומיכאל איתן, אנשי ליכוד, אנשי ימין. היום אני לא מצליחה למצוא אחד בימין שמוכן לצאת נגד ההסתה הזאת, נגד שיח השנאה והאלימות שהם מעודדים פה, נגד החתירה שלהם תחת הדמוקרטיה, העובדה שמוכנים למכור הכל, כולל את המדינה, בשביל לממש את הפנטזיה הדתית שלכם, זה הדבר שאותו הוא מונח פה על השולחן, ובגלל זה את צודקת, גברתי היקרה, זה גורם לסערת רגשות, כי מאוד מאוד קשה לסבול את הדברים האלה כשרואים שכל המוסר הבסיסי שלנו הולך פה לאיבוד, ואי אפשר אפילו לנהל דיון. שאת חושבת שזה בסדר לגרש 450 חס וחלילה, לא על זה מדובר. את רוצה לדבר על דיון שלא מבוסס על שנאה? את רוצה פשוט לזרוק אנשים מהאנשים שלהם? קרולין, בשנתיים האחרונות, בוא נשים את הדברים על השולחן. את רוצה לדבר על מוסר, אז את צריכה לנקות את המצב.
עדיין, עדיין לא ענית. אז קודם כל, קודם כל, המצפון שלי נקי. א', את עדיין, את עדיין... אני מדברת בלשון מכובסת על גירוש, על שלילת זכויות האזרח הבסיסיות של יהודים בגלל שהם יהודים. לצערי, לדעתי, אם היה לך, אוקיי, אני המצפון שלי נקי, ואני אגיד יותר מזה, אני אגיד יותר מזה. בשנים האחרונות אני זאת שנאבקתי לזה שמפוני גוש קטיף יקבלו את הבית שמגיע להם תחת המצב, תחת המצב, אני הייתי לשלול מהם את הזכויות הקנייניות הבסיסיות שלהם. יקירתי, יקירתי, את מדברת כנראה על השמאלני הדגול אריאל שרון, אני אז הייתי בצבא, הייתי חלק מהפינוי, אבל הסיפור אחר. היום אני דאגתי להחזיר את כספם של מפוני גוש קטיף, שמי גנב אותו? אורי אריאל וסמוטריץ' מהמפלגה שאת חברה שלה. אני דאגתי לבית שלהם. אתם לא יעזתם לעשות דבר, כי בשבילכם יש דבר אחד, וזה אומר גם אם גוזלים כסף ציבורי, גם אם מפקירים המפוני גוש קטיף, כל מה שצריך אתם תעשו כדי לממש את החזון שלכם, גם על חשבון המוסר. אני זאת שדאגתי להם, שדואגת להם עדיין, נאבקת בשביל הבית שלהם, עדיין יש משפחות בלי בית, וזה באשמתכם. זה באשמתכם שאתם גירשתם אותם. ממשלת ימין עשתה את ההתארות. טוב, ארוחות סוערות. אני חייבת לומר לך, אני יודעת גם את המוטו של נשים עושות שלום, ואני מעריכה את זה כארגון חוץ פרלמנטרי. אנחנו כמפלגות פוליטיות, בעיקר אני חייבת לומר, אני בשמאל הברור וקרוליין בימין הברור. אני מאמינה בוויכוח ער ואמיתי על מדיניות. מה שהכי מסוכן זה שנדבר בנימוס, נהיה נורא להביא להביא, פוצי מוצי, ולא נפתור שום דבר, ואף אחד לא יגיד את העמדות שלו, וכולם יפחדו להגיד את האמת לציבור, וכמו שאומרים הגנרלים, יסתכלו, לא יסתכלו ללבן שבעיניים של הציבור, ויגידו במה הם מאמינים. כי יש הרבה מאוד מפלגות, או רוב המפלגות, כולל הליכוד, כולל כחול לבן, כולל, אני לא רוצה להגיד את כולם, הרבה מאוד מפלגות שמטשטשות את הקו הירוק, שמטשטשות את עניין הסכסוך, שלא מביאות את המדיניות הברורה שלהם ואת הפתרונות, או שמביאות כל מיני פתרונים כאלה ואחרים באותה מפלגה. אז אני מאמינה שמי שמסכים עם קרוליין צריך להצביע לה. אני לא באתי לשכנע אותה, ולא באתי לשכנע את מי שתומך בעמדתה. מי שחושב שמאל, שחושב שצריך לסיים את הכיבוש, שצריך להקים מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, צריך להצביע מרץ, כי רק מרץ תמריץ את הממשלה לכיוון הזה. אני רוצה להגיד קודם כל דבר לגבי השאלה שלך על הדמוקרטיה. מה שאנחנו רואים עכשיו בקרב המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית זה טרגדיה, וזה גם תסריט מביט, אבל צריך להבין גם שחלק מהבעיה פה נעוץ בכך שמדינת ישראל נתנה לגיטימציה לרעי אויבינו במשך שנות דור, וברגע שאנחנו אמרנו שהתביעות שלהם נגד מדינת ישראל והטענות שלהם שאנחנו איזשהו נטע זר בתוך המזרח התיכון ולא עם שחזר למולדתו בגבורה שאין לה אח ורע בתולדות המין האנושי, אז אנחנו בעצם זרענו את התפיסה ששוללת את זכות הקיום שלנו. ואנחנו, אם אנחנו רוצים לפתור את הבעיה הזאת, ואנחנו לא יכולים, כי זו לא בעיה שאנחנו לא יכולים לעשות את הכל, אבל המסר צריך להיות חד וברור. זאת הארץ שלנו, זאת המדינה שלנו, אלו זכויות שלנו, ואנחנו נעמוד עליהן, ואנחנו לא מתנצלים, לא מתנצלים על מה ששלנו. אנחנו לא מתווכחים, אנחנו פשוט אומרים את האמת. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ובו אנחנו פה בזכות אבות. זה דבר אחד. דבר שני, לגבי השאלה על סיפוח יוש, האדם הזה שאל לגבי שני פתרונות שלא עובדים וכן עובדים, אז אני רק רוצה להבהיר שהמצע של הימין החדש הוא להכיל את החוק הישראלי על שטחי C, לא על כל יהודה ושומרון. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב להבין כאן שיהיה לא כל בעיה בעולם תירה. לא צריך, אפילו אני יודעת שאיזשהו מקום אסור לדבר על יהדות כאן, כי אם אנחנו נעשה את זה אז אנחנו משיחים, אבל אפילו בספר שופטים כשהם דיברו על שלום הם אמרו שקטה ארץ 40 שנה, בינתיים היא רועשת ורוגשת 26 שנים,
ואנחנו לא מקבלים שקט, ואנחנו לא מקבלים שלווה, ואם אנחנו רוצים אוטופיה, אנחנו נקבל גיהנום. אנחנו מדברים על תוכנית שהיא בת קיימה, שהיא דואגת לזכויות האזרח של ישראלים ופלסטינאים כאחד, וגם מאפשרת להם ממשל עצמי להמשיך. ואגב, לשאלתך לגבי נסיעות, אחת מהתפיסות שלנו מדברת על כך, שבאמת אנחנו נסיר את המכשולים לתנועה חופשית של הפלסטינאים מרמאללה לבית לחם, לחברון, לג'נין ולקלקיליה. אז אנחנו מדברים על הסרת המכשולים. אוקיי. לא, זאת התוכנית שלנו ויש לנו, ואנחנו גם יודעים את הדרך לקיים אותה. קהל יקר ודוברות יקרות, אני חושבת שעשינו חיל. אני מודה לקרוליין גליק שהסכימה להיות פה בעמדת מיעוט, אבל זה לראות בכנס של יוזמת ג'נבה הרבה אנשים שמחאו לך כפיים, זה היה בהחלט יוצא דופן. תודה לכולכם שבאתם, זה דיון שחייב להתקיים למרות שהוא מאוד מאוד קשה, ואני מודה לכולכם שהייתם איתנו היום. ומזמינה אתכם להיכנס לאתר של יוזמת ג'נבה וללמוד איזה פתרונות רשמיים קיימים ומוסכמים.